כן. הכין לך? לא יזמין, למה? הוא צריך להזמין את זה? מי צריך? הוא אחראי. משלמים את זה. ברגע שהוא מזמין, אז הוא משלם. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת חיי שרה, שנת תשפ"ב. אני רוצה להקדיש את השיעור לעילוי נשמתו של אבי מורי, רבי יצחק אהרון בן ישראל זאב, שהיום חל יום פקודתו, ולעילוי נשמת החזן רבי אמנון זרחי בן עדינה. פרשת השבוע, פרשת חיי שרה, היא הפרשה שעוסקת בתחילתה בהסתלקותה של שרה אמנו. הפרשה פותחת והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה. שרה אמנו היא אמא היחידה שהתורה מונה את שנות חייה. אין לנו, התורה לא מונה את שנות חייה, לא של רבקה ולא של לאה ולא של רחל. התורה מונה את שנותיה של שרה אמנו, וגם התורה מתעסקת בהרחבה גדולה ברכישת הקבר של שרה אמנו. כמובן שאפשר להעריך מאוד בנושא רכישת הקבר, כי מאז תחילת הבריאה התורה לא התעסקה בכלל בנושא של קבורה. בכלל לא. לא קבורתו של אדם, ולא קבורתו של שט, ולא קבורתו של מתושלח, ולא למח. אין לנו פרטים לגבי מקום קבורתם של אותם אישים. ולכן הפעם הראשונה שהתורה מדברת על קבורת אנשים, איך קברו, מה עשו, מופיע כאן בפרשה הזו, ובוודאי שהדברים האלה צריכים ביאור מה מונח כאן. הדבר הייחודי שיש בפרשת חיי שרה והקשר שלו לחודש מרחשוון, שאנחנו נמצאים בליל כ"ג של חודש זה, כולנו יודעים שחז"ל הקדושים במדרש בשמות רבה, במדרש ילקוט שמעוני, מונים חז"ל את שמות השבטים, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו, ושם חז"ל הקדושים מונים כל אחד מתי היה יום ההולדת שלו, מתי יום ההולדת של ראובן, מתי של שמעון. שמגיעים לבנימין, נאמר שם שיום ההולדת של בנימין היה ביום י"א מרחשוון. מזה אנחנו יודעים שזמן פטירתה של רחל אמנו היה בי"א מרחשוון. כתוב ותקש בלידתה ותאמר לה מילדת אל תראי כי גם זה לך בן, והיא בצאת נפשה כי מתה. היא נפטרה בלידה, והזמן של פטירתה ידוע לנו מדברי חז"ל הקדושים שבנימין נולד בי"א מרחשוון. מזה אנחנו יודעים גם שרחל נפטרה בי"א מרחשוון. אמנם בפסיקתא כתוב שזמן הפטירה שלה הוא בין פסח לעצרת, כך מופיע בפסיקתא, אבל פוק חזים העם מחדבר, רוב הציבור נוסע לציונה של רחל אמנו בתאריך הזה. החידוש הגדול הוא מה שנאמר במדרש אסתר רבה. במדרש אסתר רבה, וכבר דיברנו על זה בעבר, אני לא רוצה לחזור על דברים שכבר דוברו, במדרש אסתר רבה המן דיבר עם עצמו באיזה חודש ייפול הגורל, הוא יצליח לגבור על עם ישראל. אז אמר המן, אם הגורל ייפול בניסן זה לא ילך, כי בניסן עם ישראל יצא ממצרים, באייר יש להם פסח שני, בסיוון יש להם שבועות, בתמוז יש להם זכות הארץ, באב יש להם את הזכות שכלו מתי מדבר מלמות, וחזרה השכינה לדבר עם משה רבינו, באלול יש להם את הזכות של מעשר בהמה, והושלמה החומה. חודש תשרי יש להם גם ראש השנה, גם יום כיפור, גם סוכות, וברוך השם יש להם הרבה זכויות של מצוות. הוא מגיע לחודש מרחשוון ומציין את הייחודיות של החודש הזה. מה הייחודיות שיש בחודש הזה? שבו נפטרה שרה אמנו. הפלא הגדול, הייתי מצפה שיכתוב שבו נפטרה רחל אמנו. הוא מחדש שהחודש הזה נפטרה שרה אמנו, והזכות העצומה שיש ביום הזה, כי נפטרה שרה אמנו, יש להמון, לעם ישראל המון זכויות. השאלה ששואלים כל מפרשי המדרש, שהוא מגיע לחודש אדר, אומר המן, החודש הזה הוא יצליח לגבור על ישראל. למה? כי בחודש הזה נפטר משה רבינו. אז תחליט, זה זמן שפטירה של מישהו זה זכות או חובה?
שהוא אומר על אסתר, סליחה, שהוא אומר על שרה, אז הוא אומר, החודש הזה עלים זכותם של ישראל, כי בחודש הזה נפטרה שרה. הוא מגיע למשה רבינו, אומר, החודש הזה אין להם זכויות, כי נפטר משה רבינו. אז תחליט, זה זכות או לא זכות? התשובה שאומרים שם כל המפרשים, מביאים כמה וכמה תירוצים. נזכיר אותם, רק כדי שיהיה לנו משהו מענייני הפרשה. אומרים המפרשים שישנו חילוק עצום בין הפטירה של שרה אמנו לפטירה של משה רבינו. אצל שרה אמנו כשהיא נפטרה, מיד אחריה קמה אחת במקומה רבקה, מיד שאברהם אבינו חוזר מהעקדה ויוגד לאברהם למור, הנה ילדה מלכה גם היא בנים לנחור אחיך, ונולדה רבקה, רבקה היא זיווגו של יצחק אבינו, ונאמר ויביאה האוהל לשרה אמו, וינחם יצחק אחרי אמו. אז כל מה שהיה באוהלה של שרה אמנו חזר בחזרה באוהל רבקה. אז העובדה לא היה הרבה זמן, ברגע אחרי כעבור 3 שנים, כאשר הביאו את רבקה לאוהל, הכל חזר, גם הענן, גם הברכה בעיסה וגם הנר שהיה דלוק, הכל חזר בחזרה. כשמשה רבינו נפטר, אומרים חז"ל, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. הפער ביניהם הוא עצום, עד כדי כך שחז"ל אומרים בגמרא במסכת תמורה, אומרת הגמרא בדף ט"ז, שעם ישראל רצו להרוג את יהושע ביום פטירתו של משה רבינו. ולמה? כיוון שיהושע נשלקחו ממנו 300 הלכות, במקום אחד כתוב 1,700, קלים וחמורים, גזרות שוות ודידוקי סופרים, נשתכחו בימי אבלו של משה רבינו, ועם ישראל רצה להרוג את יהושע בן נון. אז הפער שישנו בין יהושע בן נון לבין משה רבינו הוא פער עצום ביותר. והיות והוא פער עצום ביותר, לכן זה יום אבל גדול לעם ישראל, פטירתו של משה רבינו, כיוון שנשתכחו בו הלכות. ראיתי בספר שנקרא הלילה דמרדכי, הוא רוצה לומר דבר נפלא, יום פטירתה של שרה אמנו הוא יום זכות לעם ישראל. למה זכות לעם ישראל? כי נפטרה מבשורת העקדה. הרי בא השטן ואמר לה כמעט שלא נשחט ופרחה נשמתה. אז פרחה נשמתה חלק מהעקדה. חוץ מזה שיש כאלה שאומרים שהעקדה, ההשלמה של העקדה היה פטירת שרה כדי לנסות אותו בניסיון העשירי. וזה שאברהם אבינו עמד בניסיון העשירי שאשתו נפטרה כתוצאה מהעקדה וגם היה צריך לשלם כסף על הקבר, זה עומד לזכות לעם ישראל. משה רבינו נפטר בגלל חטא מריבה, אז מילא אומר, מה ששרה אמנו נפטרה, אז עלים הזכות שלהם, למה? כי זה היה הניסיון העשירי של אברהם אבינו, ואברהם אבינו עמד בגבורה ולא שאל שאלות, וגם צריך לשלם כסף על הקבר, אז הזכות הזאת עמדה לעם ישראל. משה רבינו בגלל שנפטר בגלל חטא מריבה, לכן לא תביאו, אז זה עמד להם לרועץ, כך אומר הספר הלילה דמרדכי. בספר עיון יעקב הוא אומר, בגמרא במסכת מגילה, הוא אומר, ששרה אמנו נפטרה בלא חטא, כמו שחז"ל דורשים, בת קוף כבת כף ובת כף כבת זין, אומרים חז"ל, לא היה לה שום חטא. משה רבינו מת בגלל החטא של מי מריבה. אז הוא אומר, אז הימים של חודש מר חשוון שבו הסתלקה שרה, יש להם המון זכויות. אצל משה רבינו זה פחות זכויות, לכן אמר המן שהוא יצליח לגבור עליהם. אלה הדברים שמביאים רבותינו. ראיתי תירוץ נוסף שאומרים, שיום שנפטר משה רבינו, אומרת הגמרא, ואכחיד את 3 הרועים בירח אחד, גמרא בתענית דף ט', שואלת הגמרא, וכי בירח אחד מתו, ועלה ב3 ירחים מתו. מרים נפטרה בחודש ניסן, בי' בניסן, אהרון נפטר בראש חודש אב, ומשה רבינו בזין אדר, אז איך אתה אומר ואכחיד את 3 הרועים בירח אחד? אומרת הגמרא, לא קשיא, הבאר בא בזכותה של מרים, כיוון שנפטרה מרים בי' בניסן, חזרו בחזרה באר בזכותם של משה ואהרון. נפטר אהרון, הסתלקו ענני הכבוד וחזרו בזכותו של משה. נפטר משה רבינו, הסתלקו 3, זה מה שנאמר, ואכחיד את 3 הרועים בירח אחד. אז משה רבינו נפטר, הסתלקו 3 מתנות טובות שהקדוש ברוך הוא נתן על ידי 3 רועים טובים, ולכן עם ישראל היה במצב מאוד קשה ביום הזה, לכן היום הזה הוא קשה לישראל, ואמר המן שהוא יצליח לגבור עליהם. עד כאן הדברים שיש לנו לגבי תחילת הפרשה. ואנחנו בעזרת השם רוצים היום בסייעתא דשמיא לעמוד על קטע במדרש, מדרש רבה בפרשת השבוע, גם מדרש רבה במגילת אסתר. נבאר אותם, כמובן שאי אפשר להקיף את הנושא הזה בשיעור אחד, אפשר לדבר על זה 3-4 שיעורים רק על השורה הזאת במדרש, אבל אני רוצה ללמוד כאן יסוד גדול בעבודת השם בסייעתא דשמיא. המדרש מופיע בפרשת השבוע, פרשה נ"ח עוד ג', וגם באסתר, תחילת מגילת אסתר. רבי עקיבא היה יושב ודורש, והציבור מתנמנם. רבי עקיבא ישב ודרש, והציבור מתנמנם. דבר ראשון, עידוד לכל אחד שדורש, וברוך השם מתנמנמים לו בשיעור. אם לרבי עקיבא זה קרה,
זה לא נורא אם זה קורה לכל אחד, טוב? ביקש לעוררן, הוא רצה לעורר אותם. אמר רבי עקיבא, מה ראתה אסתר שתמלוך על 27 או 100 מדינה? מה פתאום אסתר מלכה על 127 מדינה? תחילת מגילת אסתר, והיא במאה חשברוש, הוא החשברוש המולך מאוד ובעד כוש, 27 או 100 מדינה. תבוא אסתר, שהייתה בת ביתה של שרה, שחייתה 127 שנים, ותמלוך על 127 מדינות. נו, ככה אמר רבי עקיבא, וכך הוא העיר את התלמידים שלו. אני רוצה לומר לכם שהיום, ברוך השם, מסרתי כמה שיעורים, ובכמה שיעורים נרדמו, ואמרתי את זה ולא התעוררו. לא, זה אני מביא לכם עדות אישית, לא כלי שלי. היום בלייף אני מספר לכם את הסיפור הזה. טוב, תלמידי רבי עקיבא זה כמובן לא התלמידים שלי, אז כמובן שהם לא התעוררו. מרבי עקיבא כנראה שזה מעורר. אני לא ראיתי שזה עורר מישהו. לכן אני רוצה להבין מה רצה רבי עקיבא, מה נעשה כאן בסייעתא דשמיא. אז בואו ננסה למצוא, דבר ראשון רבי עקיבא מצא 127 וחיבר את שניהם ואמר תבוא בת ביתה של שרה שחייתה 127 שנים ותמלוך על 127 מדינות. נפלא. בספר בת קודש הוא אומר רעיון נפלא ואני רוצה בעזרת השם קצת ללבן אותו. ידוע לכולם, אני אולי אתחיל מסיפור שקראתי בילדותי, לא זוכר על באיזה ספר קראתי את זה, אבל קראתי את זה באיזה ספר, שהיה עיירה אחת כמדומני בתוניס, אם אני לא טועה, שהיה שם נהוג שהאדם נפטר, היו כותבים על הקבר שלו בין כמה הוא היה כשהוא נפטר, אבל רק את החיים הרוחניים שלו. זאת אומרת, הוא יכל לעמוד בין 100, אבל כתבו כמה חיים רוחניים היו לו. הרב במקום אמר שכל אדם לוקח עת בסוף היום, כותב כמה הוא למד היום וכמה הוא התפלל היום. אז אם הגיע לבית הכנסת בשעה 6 בבוקר והלך ב8:30, אז הוא כותב בוקר 2:30. אחרי צהריים הוא הגיע למנחה ב5:30 והלך ב7:30, אז הוא כותב 2:00 ערב. סך הכל יום ראשון, יום חמישי, כך וכך שעות. וככה הוא רשם. אחרי שהוא גמר את קצובת חייו, לקחו את המחברת, שקללו את כל השעות, עשו את זה חלוקה 24, לפי השנים, יצא שכך וכך ימים, וכתבו, הבן אדם הזה חי 7 שנים ו3.5 חודשים. ככה כתבו, כי בסך הכל סיכמו את כל השעות, התברר שזה החיים. יכל לחיות 90 שנה, אבל מה אכפתי שהוא אכל שניצלים, זה לא נכנס בחשבון. נכנס בחשבון כמה הוא התפלל, וכמה הוא למד, וכמה מצוות הוא עשה, זה מה שהרב המשהו. טוב, כשאני קראתי את זה בילדותי, אני זוכר שאלה שבאו למקום הזה מאוד נבלו, הם חשבו שהשטן יש לו שם איזה אחיזה במקום הזה, והוא לוקח את כולם צעירים. אז הם באו לבית הכנסת, וראו שבית הכנסת יש שם איש 60, אנשים בני 100, אז הם הגשו שאלו, מה זה המצבה הזאת? אז אמרו להם, זה הנהגה כאן במקום הזה, שכותבים רק את השנים הטובות של בן אדם, השנים הרוחניות שלו. טוב, בסדר גמור. האם צדק הרב הזה או לא? אני לא חולק, כך הרב עשה, והמנהג שלו בסדר גמור. אבל אני שואל אתכם, תגידו באמת, תבוא לעולם האמת, היא תחיה 120 שנה, יגידו, שמע, כמה למדת, עשו חשבון, אז אם למדת כל יום, החיים הרוחניים היומיים שלך הם 4.5 שעות, אז שקלילו, ויגידו שחיית רק 15 שנה מתוך 120? ודאי שלא. למה ודאי שלא? כי כתוב ברבותינו שאדם שעושה את הדברים כהכנה לקראת לימוד תורה, אז זה מצטרף לעניין. אם אני הולך לישון בשעה 12 בלילה ואני יושן עד 6 בבוקר, וכל זה כדי שיהיה לי כוח לעבוד את הקדוש ברוך הוא מחר בעבודת התפילה ובעבודת התורה, אז ודאי שהשעות האלה נחשבות כהכנה לקראת לימוד התורה. חז"ל הקדושים, כמדומני מופיע בספר חסידים באיזשהו מקום, שאבות הקדושים מוזכרים בתנ"ך ביחד 24 פעמים, כמדומני עוד קס"ה כתוב בספר חסידים. האבות הקדושים כתובים ביחד 24 פעמים. שואל ספר חסידים, רבי יהודה חסיד, ולמה הם כתובים 24 פעמים? אומר ספר חסידים כדי ללמד אותנו שהאבות הקדושים 24 שעות היו עם הקדוש ברוך הוא. 24 שעות, הם לא הסיחו את דעתם רגע אחד מהקדוש ברוך הוא. נו, רבותיי, מה לא הסיחו? לא הלכו לישון? אברהם לא ישן, יצחק לא ישן, והוא מביא פסוק שמה על משהו שקשור לשינה. נו, הוא לא ישן? ודאי שהוא ישן. נו, אז אלא מה? השינה זה חלק מהעבודה שלנו. אדם אומר, כתוב וישכם אברהם בבוקר, יש לך שהוא ישן, לא? איך אומר הלב שמחה מגור? שהגדולה שהתורה כותבת וישכם אברהם בבוקר, כותב הלב שמחה מגור, מכאן ראיה שאברהם היה לו כוח ללכת לישון. אדם אחר שמחר הולך לשחוט את הבן שלו, לא נרדם כל הלילה, מתהפך ימינה שמאלה, לוקח כדור הרגעה, הוא הלך לישון. למה? כי בשבילו, כמו שאתה הולך לישון לפני שאתה מניח תפילין, הוא הלך לישון לפני העקידה. נו, אז האבות הקדושים ישנו. אם האבות הקדושים ישנו, זה חלק מהעבודה.
לכן הם כתובים 24 פעמים, כי הם חיו 24 שעות עם הקדוש ברוך הוא. רבותיי, דוד המלך, כשהשטן ביקש לקחת את נשמתו, גמרא במסכת שבת, שאל דוד המלך את הקדוש ברוך הוא, מתי אני אמור למות? אמר הקדוש ברוך הוא, אני לא מגלה מתי בן אדם מת. יש מתנה שנקראת אלמנט ההפתעה. לא כל דבר צריך לדעת. שבעה דברים, אומרת הגמרא, מכוסים בבני אדם, גמרא בפסחים. אחד מהם זה זמן המיטה, לא יודעים מתי בן אדם מת. אמר לו דוד המלך, בבקשה, ריבונו שם, תגיד לי את היום. לא ביקשתי את התאריך. יום תגיד לי, אמר לו שבת. נו, נפלא ביותר, דוד המלך כל שבת. לא פס יקפום ומגירסה. נו, הגיע הזמן פטירתו, על פי המסורת שלנו, זה היה בחג השבועות. נו, דוד המלך יושב ולומד, והשטן בא לטול נשמתו, הוא כל הזמן לומד. אז מה הוא עשה? אומרת הגמרא, הלך בחוץ בחצר של דוד המלך, ובחיש באילנה, דוד המלך בא לראות מי זה שם, עלה על השליבה, על הסולם, נשברה שליבה, נפל ומת. נשאלת השאלה, שואלים כל המפרשים שם, למה הוא לא לקח אותו בשינה? דוד המלך ישן, לא שיטי נשמין, אבל ישן. דוד המלך אכל, לא סעודת שבת, יכול לקחת אותו עד, למה הוא לא לקח אותו עד? התשובה פשוטה מאוד, כי גם השינה זה חלק מהלימוד, וגם האכילה זה חלק מהלימוד. הוא רצה שהוא יפסיק ללמוד, אז מה הדרך היחידה שיפסיק ללמוד? עולים על הסולם, נשבר את שליבה והוא יורד, אז גם זה חלק מהלימוד. אז פירוש הדבר, שאם אנחנו הולכים לישון ב-12 ואומרים קריאת שמע למיטה, והולכים להירדם, וישנים 6 שעות כדי שמחר בבוקר התפילה תהיה בכוונה יתרה, ובעזרת השם אחרי זה שיעור, כל זה נחשב לחלק, אתה אוכל ארוחת בוקר, כל זה למה? כדי לחזק את הקוף שלך, לקראת היום הבא עליך לטובה, כשעסק בתורה, כל זה נחשב הכנה למצווה. אומר הספר בת קודש דבר נפלא, רבי עקיבא ראה את התלמידים שלו ישנים בשיעור. אמר להם, תלמידים, אם אתם חושבים שהשעות של השינה שאתם ישנים בשיעור, מצטרף לכם ללימוד תורה, יש לכם טעות. מה? תגידו, ישנו בשיעור כי אנחנו מכינים את עצמנו לקראת השיעור הבא. אדוני, זה לא מצטרף. מה שאתם יושנים בין 12 ל-6 זה מצטרף. אם תתחילו לחרוב, תגידו, אנחנו יושבים עכשיו, זה יצטרף למניין הלימוד תורה, כי זה מכין אותנו לקראת השיעור הבא. אומר, זה לא מצטרף, וככה הוא העיר אותם. ככה אומר הספר בת קודש. החידושי הרי מגור, אמר פירוש נפלא ביותר. רבי עקיבא דיבר איתם כלכלית. כלכלית, פשוט. אדם נכנס לאוצר של המלך. המלך אומר לו, בבקשה, אני מרשה לך להיכנס לאוצר שלי, כך תמלא כמה שקים שאתה רוצה. תמלא, נותן לך רשות להיכנס לאוצר המלך, לקחת כמה שאתה רוצה. יש בן אדם נכנס לאוצר המלך ורואה שם קורסאות. רואה קורסאות, הוא התיישב על הקורסא לנוח, אומר, שמע, הקורסא הזאת נוחה, חבל על הזמן, אפשר לשכב פה איזה חצי שעה, קצת תתפוס ראש. מישהו ישכב באוצר המלך? אוצר המלך אומר, תיקח מהאוצר כמה שאתה צריך, אחרי זה תישן כמה שאתה רוצה, זה הזמן לישון. אמר להם רבי עקיבא, רבותיי, כך אומר החידושי הרי מגור, אמר להם רבי עקיבא, בוא תראו, כל שנה של שרה אימנו, מה נתנה? נתנה לאסתר מדינה. בוא ניקח מדינה כמו ארצות הברית, USA, ניקח מדינה כמו ארצות הברית. תיקח מדינה כמו ארצות הברית, יש לה 52 מדינות, נפלא ביותר. יש לך 52 מדינות, תחלק את זה עכשיו, 52 מדינות ל-365 ימים בשנה. כמה יוצא לך? זה יוצא שכל שבוע מדינה, נכון? כמה מדינות יש? 52, כמה שבועות יש בשנה? 53 בשנה. נו, בסדר גמור, עד אחד יהיה עוד חצי מדינה. יוצא שמה? תיקח שבוע, זה ניו יורק. שבוע אחד בחייה ששרה אמנו נותנת ניו יורק. אם שבוע נותנת ניו יורק, זאת אומרת שמה? שמנהטן, שזה ניו יורק, במנהטן הוא יום אחד מחיה ששרה אמנו. זאת אומרת שדקה מחיה ששרה אמנו נותן לך 47 קומות ב-47 סטריט. פירוש דבר שמה? אתה יושן עכשיו בזמן שאתה יכול לקחת מה? את כל האוצרות של העולם, עכשיו אתה יושן? זה הזמן לישון? כל שנייה שאתה יושב בשיעור, אתה דבוק בקדוש ברוך הוא, ראית בקודש בריך הוא בישראל, אתה יושב שכינה כנגדך, זה הזמן לישון? תיקח מהעולם הזה כמה שאתה צריך, תכתוב, אחרי זה תישן כמה שאתה רוצה. אמר להם רבי עקיבא, בוא תראו מה זוכה אסתר המלכה למלוך על 127 מדינות, כתוצאה מכל שנותיה ששרה אמנו. אז כמה רווח רוחני יוצא לך משנה אחת בחייה ששרה אמנו, נותן לך את מה? נותן לך את בניינים ושעות, נותן לך בארצות הברית או בכל מקום אחר. אז זה הזכות העצומה שיש, אז איך אתם מסוגלים לישון? ככה כותב החידושי הרי"ם, פירוש נפלא ביותר, איך הוא רצה לעורר אותם. טוב, רבותיי, אחרי שלמדנו שני הדברים האלה, אני רוצה לשאול שאלה, וסליחה אם השאלה תשמע קצת חצופה. רבי עקיבא לא היה מגיד שיעור הראשון בבריאה.
ורבי עקיבא היו רבים. הרבה שלו היה רבי לזר ורבי יהושע ונחום איש גם זו, הוא למד אתו 22 שנה, והוא למד את רבי טרפון, היו לו רבים. הוא לא היה מגיד שיעור הראשון בבריאה. ואני לוקח את האחריות לומר שבכל שיעור נרדמים. לוקח את זה באחריות, אני לא, אין לי צל שספק שנרדמים בכל שיעור שלו. לא שיעור של כל בן אדם שמוסר שיעור, נרדמים. איך אמר לי פעם מישהו שהמגיד שיעור אמר בשיעור לאחד, אומר, תעשה טובה, תעיר את זה של ידך. אז הוא אמר לו, סליחה הרב, מי שירדים אותו שיעיר אותו. רבותיי, יש מצב כזה שמישהו לא ישן בשיעורים? אין מצב כזה. אדם, אתה לא יודע מה עבר עליו במשך היום, ישן בלילה, לא ישן בלילה, אתה לא יכול לדעת. אז מה זאת אומרת, ביקש לעוררן? מה עשה רבי לזר שישנו בשיעור שלו? רבי לזר מעיד על עצמו שהוא בחיים לא ישן, לא שנת כבה ולא שנת הרי בבית המדרש. זה רבי לזר. אבל אדם שנקרא, בא שגרת היום, חוזר מהעבודה, אז מה, הוא לא יכול להירדם? חוזר, לא יכול להירדם בשיעור? בסדר, יש לא יורדשן חזק, נים ולא נים, תיר ולא תיר. אבל אין דבר כזה לא לישון. רבי לזר, אתם חושבים, נזב במישהו? רבי יהושע נזב במישהו? רבי טרפון נזב במישהו? נחום משגמזו נזב במישהו? מה קרה? רבי עקיבא ביקש לעוררן, מה קרה? תגידו לי, אולי כולם מאירו, ורק הוא עשה מה שהרבים שלו עשו. אם כולם היו מאירים, זה היה כתוב. זה היה כתוב. לא מצאתי בשום מקום שמישהו העיר מישהו משנה תוך כדי שיעור. לא מצאתי. אז השאלה שנשאלת היא, אז מה קרה? למה רבי עקיבא עשה את זה? מה רבי עקיבא בחר לעשות כאן כיצירה חדשה שלא מצאנו, לא אצל הרבים שלו, לא אצל רבי לזר ולא אצל רבי יהושע ולא אצל נחום איש גמזו ולא אצל רבי טרפון? אז מה הוא עשה כאן? אני לא מצאתי את זה אצל אף אחד אחר. מה מונח כאן? תגידו לי, אף אחד לא ישן. אין דבר כזה, אף אחד לא ישן. אין מושג כזה. אין מושג כזה. ולכן אני שואל שאלה מאוד פשוטה. במקום הזה, לפני שנים, הייתי מוסר שיעור בלילות שבת. במקום הזה שאתם יושבים פה עכשיו, בלילות שבת. בקיץ, בקיץ, אתם יודעים, אתה היה פה שיעורים. 10:30, 10:45 בלילה, בקיץ, שבת נכנסת 7:30, נכון? 7:30 נכנסת שבת, 9 גמרו את התפילה, חזרנו 10:30, 10:45 התחיל שיעור. כמה אתם חושבים לקח לאנשים זמן לתקשר עם מלאכי השרת? המלאכי השרת של שולם עליכם לפני 1:30. כמה זמן? יכלת לראות, כולם מסכימים לאט לאט. ברוך השם, הסכימו עד שנהיה הסכמה פה אחד. כולם הסכימו. מה? נרדמו? ברוך השם, רק אמרתי שלא יכשיל אותי באמירה לנוכרים. כולם התחילו שם לנחור. חוץ מזה, אז מה הם נרדמים? מה קרה? מה הלחץ הגדול? מה רבי עקיבא כל כך נרעש מזה שנרדמו לו? טוב, כמובן שהדברים צריכים ביור, והמון ביורים יש בדבר הזה. אנחנו ננסה היום קצת ללמוד את הנקודה. שאלה נוספת ששואלים מהפרשים, תבוא בת ביתה של שרה ותמלוך על 127 מדינות. בת ביתה של שרה זה גם אמא שלי עליה השלום, היא גם בת ביתה של שרה והיא לא מלכה על 127 מדינות, בקושי 3 מדינות היו לה, אני אחי ואחותי, זה המדינות שהיה לה למלוך. נו, נשאלת השאלה, למה דווקא שרה, תבוא אסתר שתמלוך על 127 מדינות בגלל שרה? לא חסר אנשים שאם תמלך תמלכו, מה קרה דווקא תמלך בגלל ששרה אמנו חייתה 127 שנים? שאלה של חתם סופר, שואל החתם סופר, ומה אכפת למלכה על כמה מדינות היא מולכת? אכפת למלכה על כמה מדינות היא מולכת? אם המלכה היא מלכה, אז מה זה אכפת לה? אבל אם המלכה היא מלכה כי אשתו של המלך, אז מה אכפת על כמה מדינות היא מולכת? בעלה ימלוך על 250 מדינות, או שאומר המדרש שישנם בעולם 252 מדינות, אז הוא מולך על כל ה-252 מדינות. אז מה קרה? זה משנה לה משהו בתקציב? זה משנה לה משהו בתקציב התופרת ובתקציב הבישול? מה זה משנה? למלך זה משנה, הוא צריך לשים צבא, צריך לשים תקציב, מה זה משנה למלכה? תבוא בת ביתה של שרה ממנו ותמלוך על 127. אני לא נכנס לשאלה של השבט מוסר, אומר, איפה אתה רואה שהיא מלכה? אתה רואה באיזה מקום שהיא מלכה? היא אמרה משהו וקיימו את מה שהיא אמרה? היא הייתה אשתו של החשברוש, מה שהחשברוש אמר, זה נעשה. הוא מוצא מקום אחד, שאחרי שלקחו את הטבעת מהמן, שם ראית שהיא מלכה, כי היא הלכה ומה, תיקחו את הטבעת ותכתבו היהודים כתוב ביניכם. יוצא שרק אז, אחרי שהרגו את המן, אחרי שנת ה-12, אז קיבלה אסתר המלכה רשות לכתוב. לפני זה מה הייתה? שום דבר, עוזרת של אחשוורוש, שום דבר לא, איפה ראית בכלל? בא חתם סופר ושואל שאלה פצצה. למה אתה אומר תבוא בת ביתה של שרה אמנו, שמלכה חייתה 127 שנים, תמלוך על 127 מדינות? שואל החתם סופר, אתה יכול להגיד אותו דבר.
תבוא בת בנה של אברהם אבינו, שחי 127 שנים ותמלוך על 127 מדינות. מה תגידו לי, הוא חי 127 שנים, יש לך טעות. כמה שנים הוא חי? 175 שנה, בעזרת השם בסוף הפרשה, אלא 175 שנה. מאיפה לקחת 127? הוא מהחתם סופר, בואו נלמד ביחד. הגמרא בנדרים אומרת, בין כמה הכיר אברהם אבינו את בורו, בין כמה הוא היה? בין 3 שנים. עקב אשר שמע אברהם בקולי, עקב קופיים ב', מה נשאר? 175, 3 שנים. המדרש אומר, בין כמה הכיר אברהם את בורו? בין 48 שנים הכיר את בורו. הרמב״ם כותב בהלכות עבודת כוכבים, שאברהם הכיר את בורו בין כמה היה? בין 40. אומר שם, גויס מימוני, צריך להגיע ולומר, לא 40, אלא 48. נו, אז מה זה 48? אומר חסם סופר, כותב הכסף בישנה שם, ולא קשיה, זה לא קשה, למה לא קשה? הוא התחיל בגיל 3, אז הוא התחיל לשוטט ולראות מה נעשה בעולם, והוא התגייר מתי? מתי? זה היה בין 48, ההתחלה הייתה בגיל 3 עד 48. אומר חתם סופר, לשיטת המדרש, שאברהם אבינו התגייר בגיל 48, אם 48, אומר חתם סופר, תוריד מ-175 48, כמה נשאר לך? 127. אומר חתם סופר, למה תבוא בת ביתה של שרה אמנו שחייתה 127? תגיד אותו דבר, גם אברהם אבינו חי 127. למה? כי לפני זה הוא עדיין לא היה יהודי. מתי הוא התגייר על פי השיטה הזאת? בין 48 הכיר את בורו. תוריד מ-175-48, קיבלת 127. כך שואל החתם סופר, שאלה נפלאה ביותר. טוב, רבותיי, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה ללכת הלאה. בכמה וכמה ספרים עומדים על היסוד מדוע רבי עקיבא העיר להם מה שלא מצאנו אצל אף אחד אחר. ואולי קצת נרחיב, למרות שהדברים ידועים, אבל הדברים האלה באמת מחממים כל לב. ישנם שני גמרות שעוסקות ברבי עקיבא, אחד בנדרים נון, השני בכתובות סמך ב'. בשני המקומות האלה יש קצת שינויי גרסאות לסיפור של רבי עקיבא. אני לא אכנס עכשיו לכל הסיפור של רבי עקיבא, נעמוד ממש בקצרה. רבי עקיבא ידוע לכולם עד גיל 40, היה עם הארץ. בגיל 40 הוא ניסה לרחל ביתו של קל בסבוע. גם לפני זה הוא היה נשוי לאישה, האישה הזאת נפטרה על פניו בחייו, היו לו ילדים גם האישה הקודמת. כמה? לא ניכנס לכל הפרטים. הוא ניסה לרחל ביתו של קל בסבוע, וכשהוא ניסה איתה, אבא שלה הדיר אותה מהנכסים. הם גרו בתוך מדבן, כידוע לכולם, הסיפור הידוע שבא אליהו הנביא ולקח מהם את התבן, הכל דברים ידועים. בהתחלה כתוב במדרש הגדול, רבי עקיבא למד בבית ספר קרוא וכתוב, הוא לא ידע לא לקרוא ולא לכתוב. לאחר מכן, בעצת אשתו, הוא עזב את הבית והלך ללמוד אצל רבי יהושע ורבי אלעזר. כמה זמן הוא היה שם? בגמרא במסכת נדרים כתוב שהוא למד 12 שנה וחזר הביתה אחרי 12 שנה בלי תלמידים. בשונה ממה שאומרת הגמרא בכתובות, שהוא הלך ל-12 שנה וחזר עם 12 אלף תלמידים, בגמרא בנדרים אומרים הוא הלך וחזר אחרי 12 שנה. זה לא כל כך משנה לנו, אבל זה הנתונים שנבין את ההבדלים. אומרים את הגמרא בשתי המקומות, כעבור 24 שנים הוא חזר עם 24 אלף תלמידים. זה 24 אלף תלמידי רבי עקיבא. מספר את הגמרא שהוא חזר אחרי 12 שנה, מה קרה? הוא שמע שכן רשע מדבר עם אשתו רחל, ואומרת, אבא שלך, טוב שידיר אותך מנחסים. איך את נותנת לבעלך ללכת ללמוד 12 שנה, משאיר אותך אלמנה? 12 שנה, איך את נותנת לו דבר כזה? מה אמרה לו רחל? אם היה שומע בקולי, היה הולך לעוד 12 שנה. ורבי עקיבא שמע את זה, הוא היה בחדר מדרגות. מה עשה? חזר לעוד 12 שנה. יפה מאוד. לשיטה של הגמורה בקסובה, היה 12 אלף תלמידים למטה. 12,000 תלמידים, אתם יודעים מה זה 12,000 תלמידים? אתם מדמיינים לכם? אוגדה של 12,000 תלמידים נמצאים מתחת לבית. הם עושים איזה רעש, לא? הם לא באו עם נעלי בית, נכון? 12,000 איש הגיעו שם מתחת לבית. יפה מאוד. רחל אפילו לא יוצאת למרפסת לראות מה יש רעש. נכון? אתנו רק מנוף מרים משהו, כולם באים לראות מי בונה בסביבה. יש רעש של 12,000 איש, היא לא יוצאת למרפסת אפילו, הכל בסדר גמור. מה קורה אחרי זה? אחרי זה רבי עקיבא חוזר עם 24,000 תלמידים. שואל רבי חיים שמולביץ בספר השיחות שלו, שאלה נפלאה. הוא נמצא שם. הגמרא בשתי המקומות, גם בנדורים וגם בכתובות, מספרת שרבי עקיבא הגיע, יצא רחל לקראתו. היא יצאה לקראתו עם בגדים לא הכי משובחים שבעולם. ואמר לה, אמרה לאישה אחת, תגידי, אם כאלה בגדים את יוצאת לקבל את בני בעלך, מה היא אמרה?
מה היא אמרה? יודע צדיק נפש בהמתו. הוא יודע בעלי שהצטערתי כל החיים שלי, 24 שנים, בשבילו, כדי שהוא יוכל לשבת וללמוד. שהוא הגיע אליו, מה? נפלה לפני רגליו, באו התלמידים לזרוק אותה. מה אמר רבי עקיבא? שלי ושלכם שלה. יפה מאוד. שואל רב חיים שמולביץ בספר השיחות שלו, שיחות, מאמר למד שנת תשלמד א', שואל רבי חיים שמולביץ, הוא גם מודה ששלי ושלכם שלה. אתה נמצא למטה בבניין, אתה נמצא למטה. כנס את הביתה לדקה וחצי, תגיד רחל, שלום, הגעתי, אני בסדר, אני בעזרת השם שמעתי שאת עושה, אני עושה יותר וחוזר, תודה רבה. הוא לא עולה הביתה לדקה. שואל רב חיים שמולביץ, איפה הכרת הטוב שלך? הכרת הטוב, אתה אומר שלי ושלכם שלך, תעלה הביתה לשתי דקות, תגיד שלום. המון תשובות יש בדבר. יש כאלה שאומרים, אתה עולה לשתי דקות ונשאר ל-20 שנה. בדרך כלל, הוא אומר, טוב שהגעת, בדיוק עכשיו מצאו סדק בחדר מדרגות, רוצים לעשות פה פינוי-בינוי. הגעת בזמן. ואז הוא נשאר כבר לסדר את הטפסים, ונשאר, הוא לא נכנס לדקה, עשה סיבוב והלך בחזרה. אומר רב חיים שמולביץ, זה מה שכתוב. והיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה ושבע שנים, שני חיי שרה. אומר רש"י במקום, מה זה שני חיי שרה? למה התורה חוזרת לשני חיי שרה? מה אומר רש"י? ללמדך שכולם שווים לטובה. מה זה כולם שווים לטובה? חיים בלי הפסק, כל הזמן אותו דבר, אין שום הפסקה. אברהם זקן בא בימים, כל הימים שלו הוא יכול לתת עליהם דין וחשבון. הכל מלא, בלי שינויים. אומר רבי חיים שמולביץ, רבותיי, אתם יודעים מה הגדולה של רבי עקיבא? מה מגלים לנו חז"ל במדרש בפרשה סחוקס? במדבורה בפרשה יוטט אומרים חז"ל. וכל יקר ראתה עינו אומרים חז"ל. מוישה רבינו אומרים חז"ל שם במדרש. דברים שנתגלו לרבי עקיבא לא נתגלו למוישה רבינו. דברים שנתגלו למוישה רבינו אומרים חז"ל נגלו לרבי עקיבא. דברים שלא נתגלו למוישה רבינו נתגלו לרבי עקיבא וחברו. מאיפה לומדים את זה? וכל יקר ראתה עינו אומרים חז"ל שם במדרש, במדבורה בפרשיות ט' ו', זה רבי עקיבא וחברו. אומר הידי משה, מה זה בכל יקר ראתה עינו? ליהודים אויסו אוירו ושמחו וסוסון ועיקר, מה אומרים חז"ל? מה זה ועיקר? מה זה? תפילין. אומר הידי משה, מוישה רבינו, אתם יודעים מה רע? מוישה רבינו ראה את החלק האחורי של התפילין, קשר תפילין הראה לעניו תמונת השם לנגד עיניו. וכל יקר ראתה עינו זה רבי עקיבא וחברו, שמה? ארבעה עלו לפרדס. מי ראה את התפילין של הקדוש ברוך הוא מקדימה? אתם יודעים מי? רבי עקיבא. רבי עקיבא היחידי שראה את התפילין. וכל יקר ראתה עינו, מה זה בכל יקר ראתה עינו? זה תפילין, שנאמר ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר, ועיקר זה תפילין. רבותיי, איך הגיע רבי עקיבא? איך הגיע רבי עקיבא הקדול לזכות הזאת לראות את הקדוש ברוך הוא מקדימה? איך הוא הגיע? אומר רבי עקיבא לתלמידים שלו, לא נכנסתי הביתה לרגע אחד, לא הפסקתי לימוד התורה רגע אחד, יכלתי לו את הביתה להגיד לאשתי, שלום רחל, הכל בסדר, אני חוזר. אם הייתי עוצר לרגע, זה לא היה לימוד של 24 שנים רצוף. אתם יודעים איך זה היה? 12, הפסקה ו-12. אומר רב חיים שמולביץ, 24 זה 24 רצוף. אם אתה אומר, אני לומד בכולל 7 שעות ביום, 9 שעות ביום, זה צריך להתחיל ב-9 בבוקר ולהסתיים ב-7 בערב. זה נקרא לומד 10 שעות ביום. אם אתה לומד מ-9 ועד 1, ואתה לומד מ-4 עד 7, ואתה לומד אחרי זה מ-9 עד 11, זה לא 10 שעות ביום, זה לא 9 שעות ביום. מה זה? זה מ-9 עד 1, זה מ-4 עד 7, וזה מ-9 עד 11. כשאתה אומר, אני לומד 9 שעות ביום, פירוש דבר, אתה נכנס ב-9 ויוצא ב-6. זה נקרא 9 שעות ביום. אין הפסקה, אין בית, אין פלאפון, זה רבי עקיבא. בא רבי עקיבא הגדול ואומר, תלמידים, אתם לומדים אצלי, אתם יודעים איך אני גדלתי. הסוד הגדולה שלי שלא עצרתי לרגע, לא נכנסתי הביתה לרגע אחד, יוצא שאני גדלתי להיות רבי עקיבא, היצרן הכי גדול של עולם התורה, 1,000 תלמידים בשנה. איך גודל רבי עקיבא לייצר 1,000 תלמידים בשנה? כי לא יפוסק פומה מגירסה, הוא לא עצר לרגע. אומר רב חיים שמולביץ, אדם לוקח קומקום, קומקום, פעם אתם זוכרים היה קומקום. אתה שם על האש קומקום, אומר רב חיים שמולביץ, שמת רבע שעה הורדת, שמת רבע שעה הורדת, שמת רבע שעה הורדת, יפה מאוד. זה מתחמם פעם?
אז היה על האש 7 שעות, זאת אומרת, זה היה 7 שעות, רבע שעה, והפסיק רבע שעה, רבע שעה, והפסיק, זה לא מתחמם. אתה יודע מתי מתחמם? שעה אחת על הגז כמו שצריך, הוא מתחמם. תוריד, תעלה, תעלה, תוריד, תוריד, תעלה, זה לא יתחמם. זה לא זה עבודה. מה העבודה? שהוא נעשה ברציפות. זה הסוד הגדול של רבי עקיבא, כך מגלמד אותנו בחיים שמולביץ. רבותיי, למדנו מכאן את הסוד של רבי עקיבא, שנתנמנו תלמידיו ואמר להם, רבותיי, התורה שלכם נעשית קרעים קרעים, אי אפשר ככה לגדול. אני גדלתי להיות רבי עקיבא, בזכות מה? בזכות זה שלא הפסקתי רגע אחד מלימוד תורה, זה הסוד שלי. כשאתה לומד תורה, פתאום פלאפון, אתה מתפלל, פתאום טלפון. זה לא תפילה וזה לא לימוד. לימוד פירוש דבר שאתה לומד, את השעה וחצי שאתה לומד, אתה לומד אותו. אין באמצע הודעות, אתה שולח ברכות והודעות לשמך הגדול והקדוש. זה לא עובד ככה. נכנסת לבית כנסת, אתה מחבא את הכל, מנותק מהכל, הכל מת עכשיו. ככה גדלים, אומר לנו רבי עקיבא. לכן רבי עקיבא שהתלמידים שלו נתנמנמו, דווקא רבי עקיבא כאב לו הנושא הזה. כך אומרים חלק מהמפרשים. חלק אחר מהמפרשים לוקח את זה לכיוון אחר. רבי עקיבא מספר את הגמרא. זה לא גמרא, זה דרך אגב, זה משנה. זה משנה באבות רבי נתן, זה משנה במסכת שמחות, מופיע בכמה וכמה מקומות, סרט דרך ארץ. רבי עקיבא בתחילת דרכו מספר את הגמרא, סליחה, משנה במסכת שמחות, מסרת דרך ארץ, הגמרא במסכת כתובות בדף י' ז', אומרת הגמרא, מבטלים תלמוד תורה להוצאת המת ולהכנסת כלה. מבטלים תלמוד תורה להוצאת המת ולהכנסת כלה. אתה הולך להכניס כלה לחופה, עוצרים לימוד תורה. אתה הולך למה? להלוויית המת, עוצרים. נפלא ביותר. כך אומרת הגמרא. מעניין שהגאון מווילנה אומר שב-24 עיתים שכתובים בספר קהלת, את לטעת ואת לעקור נטוע, את ככה הוא מביא כל דבר. אז הוא אומר, הכל שם עם למדים. את לטעת, את לעקור נטוע, את לבנות ואת להרוס, הכל עם למדים. שני דברים אין למדים. מה? את ספוד ואת רקוד. לא כתוב את לספוד ואת לרקוד. שואל הגאון מווילנה למה? אז שמעתי פעם מהרב שך זצל שאמר דבר נפלא. הוא אמר את זה בהספד של הסטייפלר. הוא אמר, אומר, זה, כל דבר לא יכול להיות ביחד. אם אתה בונה, אתה לא יכול להרוס. את לבנות ואת להרוס, את לטעת, את כאחון עשו, זה לא הולך ביחד. אם אתה נוטע, אתה לא עוקר. אם אתה עוקר, אתה לא נוטע. בעת ספוד ועת רקוד, אמר הרב שך, זה יכול להיות ביחד. מה? הוא אומר, אנחנו כאן מספידים את הסטייפלר, ולמעלה רוקדים. למה רוקדים? הסטייפלר הגיע למעלה, אחרי כל כך הרבה שנים של עבוד עשה שם. אנחנו מספידים ורוקדים, אז הוא אומר, עת ספוד ועת רקוד, זה הולך ביחד. אומר הגאון מווילנה בקול אליהו, אומר, לא, לא זה הפשט. בשני דברים כתוב בחז"ל שמפסיקים ללמוד תורה. במה מפסיקים ללמוד תורה? הכנסת כלה והלוויית המת, עת ספוד ועת רקוד. אז מה אתה? לא לומד. לכן הורידו את הלמד. למה? לומר לך שכאן אתה לא צריך ללמוד. ממה אתה לא צריך ללמוד? לא כשאתה מספיד ולא כשאתה משמח, חתן וכלה. לכן שם אין למדים. כך כותב הגאון מווילנה. טוב, נפלא ביותר. אומרת הגמרא, מותר לבטל תלמוד תורה כדי ללוות את המת ולהכנסת כלה. מספר שם תוספות במסכת כתובות. אמר רבי עקיבא, תחילת השמישי לפני החכמים, שהייתי בתחילת דרכי שלמדתי אצל רבי אלעזר ורבי יהושע, פעם אחת הייתי מהלך בדרך ומצאתי מת מצווה. הלכתי בדרך, מצאתי מת מצווה, ונטפלתי בו 4 מילים. הלכתי איתו ביחד 4 מילים, 4 קילומטר הביא אותו לבית קברות. עד שבטיב לבית קברות, הוא כבר טיב. חפרתי בו וקברתי אותו. שבאתי והרציתי את הדברים לפני רבי אלעזר ורבי יהושע, אמר, למה איחרת לשיעור היום? מה זאת אומרת? היה מת מצווה, לקחתי אותו לבית קברות. אמרו לי, כל פציעה ופציעה שפסעת, כאילו שפכת דם נקי. אומרת הגמרא, למה? אומרים חז"ל, שמה, בגלל שמת מצווה קנה מקומו. איפה שעושים, שם קוברים אותו. מה אתה צריך לסחוב אותו 4 קילומטר? נפלא ביותר. אומר תוספות, אתם, למה משום ביטול תורה? לא בגלל שהוא ביטל תורה, אלא בגלל שהוא לקח אותו ל-4 קילומטר, בזמן שהוא יכול לקבור אותו במקום, מת מצווה קנה מקומו. וככה משמע במסכת שמחות בפרק ה', שמת מצווה קנה מקומו, ועובר על דברי חכמים, חייב מיתה. אומר שם תוספות כתובות י' ז', אומר תוספות, תירוץ נוסף בשם רבי יהודה מקורביל, אומר תוספות, שכשם העונש, למה שביטל עצמו משימוש תלמידי חכמים? מה כתוב? בימים ההם אומר רבי עקיבא, שימשתי לפני רבי אלעזר ולפני רבי יהושע. על מה אומרת לנו הגמרא? אומרת הגמרא שמבטלים לימוד תורה להלוויית המת ולהכנסת כלה. אבל לא מבטלים תלמוד תורה לשימוש תלמידי חכמים, אז זה לא כתוב שמבטלים. יוצא שמה? שהוא שימש תלמידי חכמים, שימש תלמידי חכמים, לא, מה ביטלת תורה? אתה חייב מיתה, כאילו שפכת מה? דם נקי, אז זה התביעה עליך. עד כאן דברי התוספות במקום.
יוצא שמה? שהתביעה כאן הייתה על שימוש תלמיד החכומים. מה זה שימוש תלמיד החכומים? אז הפשט שכולנו יודעים מה זה שימוש תלמיד החכומים, שבן אדם לומד אצל רב, הוא לומד אצלו מה הוא פוסק בהלכות טהרה, ומה הוא פוסק בהלכות תפילין, ומה הוא פוסק בהלכות... הוא לומד אצלו ורואה מה הרב פוסק בסייעתא דשמיא. הגמרא במסכת סוטה דף כ"ב, שהגמרא מדברת מה זה נקרא רשע ערום, אומרת הגמרא, קרא ושנה ולא שימש תלמידי חכמים. אומר רש"י, קרא למד מקרא, שנה למד משנה ולא שימש תלמידי חכמים, ללמוד סברת הגמרא וטעמי המשנה מהם. פירוש הדבר שאתה יושב בשיעור, שהרב מסביר לך את טעמי הגמרא וטעמי המשנה ומסביר לך אותם ואתה יושן, אז מה אתה? אתה מבטל שימוש תלמידי חכמים. כשרבי עקיבא בתחילת לימודו אצל רבי אלעזר ורבי יהושע, נזפו בו רבי אלעזר ורבי יהושע, על מה? אתה הולך לטפל באמת והולך איתו ארבע מילים? בשביל מה? למה לא קברת אותו במקום? אומר, מה זאת אומרת? יש מצווה ללוות את המת. אומר רבי יהודה ברקובי, הוא ביטל את עצמו ממה? משימוש תלמיד החכומים. מה זה שימוש תלמיד החכומים? אומרת הגמרא, שימוש תלמיד החכומים זה אחד ששומע שיעור בהסבר בדברי הגמרא והמשנה, זה חלק מהשימוש תלמיד החכומים. אם ככה יוצא רבותיי, שרבי עקיבא מסר שיעור, הוא מסר שיעור בישיבה והסביר את טעמי הגמרא והמשנה, אז זה נקרא שהתלמידים מה עשו? שימשו לפניו. אתם לומדים עכשיו גמרא ממני, ואתם עושים שימוש אצלי, ואתם ישנים בשיעור. אדם שמבטל, אין מרתע כזה של ביטול תורה בשימוש תלמידי חכמים. כל מה שהתירו לך בהלוויית המת ובהכנסת כלה, למה התירו? מה התירו? על ביטול תורה, אבל לא שימוש תלמידי חכמים. מה אתם עושים עכשיו? שימוש תלמידי חכמים. אז זו התביעה שהייתה. כך אומרים חלק מהמפרשים ביור על זה. טוב, רבותיי, אני רוצה להיכנס להסבר נפלא נוסף בסייעתא דשמיא, וכדי להיכנס אליו, אני רוצה ברשותכם ללמוד ביחד קטע בדברי מדרש. המדרש נמצא בפרשת לך לכו. הזכרנו לפני שבועיים בפרשת לך לכו, שאחד השמות של כנסת ישראל נקראים בשם קנה. זה השם שלהם, וקנה אשר נטע ימיניך על בן אימצת לך. אמרנו, אנא קנה, אורינה, התעוררינה, בקרוב נאל ניטי קנה. מה זה קנה? כותב רבי פענח רזה, כותב בספר שלו, קנה בגימטריה 75. מה זה גימטריה 75? לפי שאברהם אבינו אבי האומה הישראלית יצא מחרן לארץ ישראל, מציין את התורה בין כמה הוא היה, בין כמה הוא היה? אברהם בין 75 שנה בצאתו מחרן. יוצא שאברהם יצא בין כמה הוא היה? בין 75 שנה. אם הוא יצא בין 75 שנה, כנסת ישראל נקראת קנה. על מה? על שם הניסיון הזה. הניסיון שאברהם יוצא מבית הוריו ויוצא לדרך בלי שום דבר. אמנם לא תלך איתו ביחד, אבל אברהם אבינו יוצא אל מקום הבלתי נודע. וזה הספק של חז"ל, איזה ניסיון יותר גדול. האם הניסיון שלך לך הראשון או לך לך השני? שאלנו, מה בכלל אהבה מינה? אם אתה רואה שכנסת ישראל קיבלה שם וקנה אשר נטע ימיניך, קנה זה בסיס, כמו שהבאנו את רש"י שם בתהילים, הבסיס של עם ישראל, מה הוא? שאברהם אבינו יצא בין 5 ו-70 שנה בצאתו מחרן, וכנסת ישראל קיבלה שם קנה. זה השם שלה, ללמד אותך כמה הניסיון הזה היה קשה, נפלא ביותר. בא הרוקח, רבי אלעזר מגרמייזה, ואומר שלכן נאמר, הינך יפה רעייתי, הינך יפה, הינך בגימטריה 75. 75 זה המספר. כנסת ישראל נקראת יפה, על מה יפה? כי אברהם אבינו יצא בן כמה? בן 75 שנה יצא מחרן, לכן השם שלו בשם יפה. טוב, אלה הדברים, אני רוצה להקריא לכם, ברשותכם, מדרש שם על הפסוק הזה. ואברהם בן 5 ו-70 שנה בצאתו מחרן. מדרש רבה, בראשית רבה פרשה לך לך. שימו לב לשאלת חז"ל בפרשת לך לך. בת כמה הייתה אסתר כשנישאה לאחשוורוש? רבותיי, אני לא נכנס כרגע לתשובה. מה זה פרשת לך לך? מה זה בלך לך? לך לך קוראים בתחילת חשוון, לא? עדיין לא פורים, ברוך השם סופגניות הגיעו השבוע בסוף טוב. עדיין לא אוכלים אוזני המן. מה נכנסת בלך לך פתאום? בת כמה הייתה אסתר? באמצע מדרש בלך לך, בראשית רבה בפרשת המתת, עוד י"ג. רב אמר בת 40 שנה הייתה. רב אומר הייתה בת 40. שמואל אמר בת 80 הייתה. רבונו נמרי, בת 75 הייתה, בוא השם. אז יש לנו מה? שתיים בתחום של קצבת זקנה, ואחד בתחום של קצבת ילדים. כן?
אחד 40, שתיים אומר 75, 80. או, סייעתא דשמיא. יופי. בא מדרש תלפיות, אומר אין מחלוקת. גם לשיטתו של רב, שאומר שהיא הייתה בת 40, אבל היא הייתה נראית כמו 80. הוא לא חולק על זה. הוא חולק בת כמה היא הייתה, אבל לכולי עלמא הייתה נראית כמו 80, בעיקר למי שאומר שאסתר ירקוקת הייתה. השם ירחם. היה לה צבע, ירקוקת. נו, עד כאן. רב רחיה בשם רב אונון, פרשס לך לך, רבותיי, שלא נתבלבל, אני לא מקריא לכם מגילת אסתר, פרשס לך לך, רב רחיה בשם רב אונון אומר, אומר הקדוש ברוך הוא לאברום, אתה יצאת מביתך בן 75 שנה, חייך שאני מעמיד ממך גואל שיהיה בן 75 שנה, מי זאת? אסתר המלכה. מאיפה אנחנו יודעים? כי לאסתר קוראים הדסה, הדסה בגימטריה 75. נו, איך הוא בגימטריה 75? הדסה כמה זה? 74. איך זה מסתדר? מה התשובה? אומר הרשש עם המילה עצמה. עם המילה, מה שנקרא בשפה של הגימטריות, עם הכולל. יפה מאוד. רבותיי, בא למטה אמר זו, אומר למה צריך להגיע לזה? למה צריך להגיע לזה? הדסה כמה זה? 74. בגיל 74 הביא אותה לארמון. למי מסרו אותה? להגי מסרו אותה, נכון? הגי שומר אנשים. שישה חודשים בשמן המור, שישה חודשים בפסמים, אז הייתה עוד שנה אצל הגיא, בגיל 75 הגיע, זה אתה נשמעיה, אומר לא צריכים את הכולל, אפשר בלי הכולל, הכל בסדר גמור, ככה אומר המדרש. רבותיי, תשובה נפלאה ביותר, זה מדרש בפרשס לך לכו, נפלאה ביותר. רבותיי, בא מארזו, שם במקום בפרשס לך לכו, ושואל, לא הבנתי, מה הקשר? בזה שאברהם אבינו יצא בגיל 75 לזה שאסתר הייתה בת 75. ואם אברהם אבינו יצא בגיל מה? בגיל 18, אז גם אסתר הייתה בגיל 18. מה יצא כאן? מצאת 75, 75, בעצם מה שעשה רבי עקיבא. הוא מצא 127, 127 וחיבר אותם. הוא חיבר את שרה עם 27. המדרש מחבר את אברהם עם אסתר המלכה. במה הוא חבר? אברהם יצא בן 75, ואסתר המלכה הייתה בת 75. שואל המארזו, מה הקשר? בגלל שאברהם יצא בן 75, לכן אסתר באה ב-75, מה מונח כאן? טוב, רבותיי, אומר המארזו, אומר הקדוש ברוך הוא לאברום, ממך תחילת צמיחת מלכות שמיים בעולם. ממך התחיל לצאת שם שמיים בעולם. כולם ידעו שאני מלך העולם בזכותך. אתה פרסמת אותי. ויותו אתה פרסמת אותי, אתן לך גואלת שעל ידי זה יתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, כמו שאתה עשית. כמו שאתה יצאת ופרסמת את השם שלי בעולם, שאין אחד בעולם שלא יודע מי הקדוש ברוך הוא. מאיפה אנחנו יודעים? פרשת השבוע, כשאליעזר הולך לחפש שידוך, אומר לאברהם, שים נעתך בזה ותמה, תשבע לי, והשביעך בהשם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ. מיד אחרי זה מה כתוב? אומר אחרי זה, בפסוק אחרי זה מה כתוב? השם אלוקי השמיים אשר לקחני מבית אבי אומר את מולדתי. מה אומר שם הרשי? ולא אמר אלוקי הארץ, למה? אמר אברהם אבינו, עכשיו הקדוש ברוך הוא אלוקי השמיים ואלוקי הארץ. עכשיו כולם מכירים אותו. אבל מה היה פעם? כשלקחני מבית אבי, כשיצאתי מחרן, מי הכיר את הקדוש ברוך הוא? מה הקדוש ברוך הוא היה? רק אלוקי השמיים, מי אדם אלוקי הארץ. מתי התפרסם שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם? אתה יודע מתי? שבא אברהם אבינו ועבר ממקום למקום והקים בתי תמחוש, קראנו בשבוע שעבר, והייתה אשל בבאר שבע ונתן לכולם לאכול וכולם ברכו, ככה התפרסם שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. יוצא שבזכותו של אברהם, מה קרה? התגדל והתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, כמו שפרסום שמי הראה על ידך, כך יראה על ידי אסתר ומרדכי. הם יהיו הגאולה בדיוק כמוכם, זה היסוד הגדול. שרבי עקיבא אומר 127 מול 127, שרה מול אסתר, זה לא שרה מול אסתר. שרה מגיירת ואסתר מגיירת. מאיפה אתה יודע? ורבי מעמי הארץ מתייהדים כי נפל פחד. מה קרה? מה זה מתייהדים? כולם באו להתגייר, עמדו בתור. למה התגיירו? אצל אברום אבינו התגיירו, ואצל אסתר המלכה ומרדכי היהודי, חזל במדרש, עושים משוואה בין מרדכי לבין אברום אבינו. בין אסתר לבין שרה אמנו, מצאו ביניהם חשבון. אומר המדרש, כמו שאברהם אבינו יצא מחרן, עזב את אבא שלו ועזב את אמא שלו, התנתק מהכל והלך לארץ ישראל. אסתר המלכה נכנסה לפני אחשוורוש, מה כתוב? אסתר מה הייתה? אין לה
אב האם, ובמות אביה ואימה לקחה מרדכי לא לבת, אמר הקדוש ברוך הוא, אתה עזבת את ההורים שלך והלכת, היא תעזוב את הבית של מרדכי בלי הורים, ותיכנס לבית של אחשוורוש. וזהו שנאמר, כי אבי ואימי עזבוני, והשם יאספני, ותהיה בת 75 שנה, ותבוא על ישועה על ידה. ככה אומר המארזו במקום. בא הספר מדרש תלפיות, שרבי אליהו כהן מזמיר, ואומר דבר נפלא. אומר הקדוש ברוך הוא לאברום אבינו, אתה היית בן 75 כשיצאת? חמך שאני ממיד לך גואל שיהיה בן 75, נפלא ביותר. שואל הספר מדרש תלפיות בערך אחשוורוש. מה זה? לא הבנתי. מה? בגלל שהיא 75-75, מה החיבור שניהם? כותב הספר מדרש תלפיות, אני מקריא לכם. מידה כנגד מידה. כיוון שאברהם אבינו יצא מבית אביו לאהבתו התברך, להכריז אלוקותו בעולם, שמלכותו בכל משלה, והשגחתו בעליונים ותחתונים, כך הוציא מחלקך גואלת בת 75 שנה, שעל ידו יאירו ישראל עיניהם בידיעת אלוקותו, בראותם את דרך ההשגחה, ולא בטבע. אומר הספר מדרש תלפיות, בואו ראה, אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה, 75 ירקרוקת. שואל הספר מדרש תלפיות, 75 ירקרוקת יוכל למצוא חן בעיני מישהו? רק בעיני המעבדה. 75, על מה אתה מדבר? כל שבוע עשו בדיקה שלא ברח להסידה לאיזה חופשה. מי מוצאת חן? על מה מוצאת חן? ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. איך יכול להיות דבר כזה? ואלא מה? מצא חן בעיני כל רואיה, בעיני אחשוורוש שלקח אותה מכל אנשים. מה זה? כי כוחו של הקדוש ברוך הוא להפוך זקן לנער, ולהפוך עקרה לאחד שיולדת, ולהפוך לסקנה שאחד כולם מוצאים חן בעיניה. ואין לך פרסום השם יותר גדול מזה. רבותיי, ממילא לאברהם הניקה בנים שרה. מה אומרים חז"ל? ברגע ששרה ילדה, מה אמרו כולם? הביאה הסופי. מצא הסופי והביאה אותו. מה עשתה אסתר, מה אמרה שרה? בבקשה, תביאו כולם את כל הילדים, והניקה את כל הילדים. איזה פרסום יצא מזה? איזה פרסום? הלא נכנס לשאלה אם מותר להניק גויים. מותר להניק גויים? שואלים כל הפרשים, איך העניקה? אסור להניק גויים. מה התשובה? כתוב בחז"ל בילקוש שמעוני שכל הילדים שהעניקה שרה, כולם התגיירו. ילקוש שמעוני. אז העניקה כל אחד שינק, התגייר בסייעתא דשמיא. אומר לנו הספר, מדרש תלפיות בערך אחשוורוש, זה ששרם, אסתר המלכה, מצא חן בעיני אחשוורוש בגיל 75, ואחשוורוש לקח אותה מבין כולם, הזכות הזאת שהיא מצאה חן בעיניו, בגלל שאברהם אבינו יצא בגיל 75 מחרן, היא בגיל 75 יצאה מבית מרדכי, נכנסה לבית אחשוורוש. היסוד הגדול הזה של הניסיון של אברהם אבינו ביציאתו מן הבית, לפרוש מההורים שלו ולפרסם שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, זה נעשה על ידי אסתר המלכה. אלה הדברים שאומר לנו הספר מדרש תלפיות. רבותיי, אומרים חז"ל, אסתר הבא פרשה ו', מלמד שהיה מרדכי שקול כאברהם אבינו בדורו. מרדכי יהודי שקול כנגד אברהם אבינו. מה אברהם אבינו מסר נפשו לתוך כבשן האש, וכולם הכירו את גדלותו של הקדוש ברוך הוא שנאמר ואת הנפש אשר עשו בחרן. אף על ידי מרדכי, אומר המדרש, הכירו הבריות גדלותו של הקדוש ברוך הוא, עדה עוד הכתיב ורבי מעמי הארץ מתייעדים. מה הראיה? אומרים רבותינו ראיה, אברהם אבינו יצא בן 75, הביא גואלת בת 75, שרה מתה בגיל 27, בא אסתר למלוך על 127 מדינות. בא חתם סופר ואומר, למה דווקא מאסתר? אתה יכול לקחת את ה-127 גם מאברהם אבינו. גם אברהם אבינו הכיר את בורו 127 שנים, למה אתה לא משתמש בו? את השאלה הזאת שואל רבי שמואל אוזידה, תלמידו של הארי הקדוש. אותו דבר תמצאו בספר של רבי אלישע גליקו, התלמיד של הבית יוסף, של מרן הבית יוסף. הוא שואל, מה מונח כאן? שאסתר המלכה צריכה להזדקק ל-127 שנים של שרה אימנו כדי שתעמוד בגבורה, תבוא הבת של שרה אימנו שחייתה 127 שנים ותמלוך על 127 מדינות. אומר רבי שמואל אוזידה, אותו דבר רבי אלישע גליקו, שניהם רבותיי דבר נפלא. החתם סופר הרי שואל אותנו, למה לא משתמשים בזכותו של אברהם אבינו? למה צריכים את הזכות של שרה אימנו? אומר לנו רבי שמואל אוזידה, רבותיי, תדעו לכם, עם ישראל התחיל לחשחש ולרשחש. מה קרה? עם ישראל רואה דבר אחד, הוא קורא בתורה הקדושה, בפרשת לך לך, וקורא בפרשה שקראנו בשבוע שעבר, פרשת ויירו.
מה קורה לשרה אימנו שמגיעה למצרים ונלקחת לבית של פרעה? מה קורה? מה קורה? ברגע שנכנסים לבית של פרעה, מה כתוב? כתוב בחז"ל, כתוב על דבר שרי אשת אברהם, אומרים חז"ל, רש"י מביא, על דבר שרי, על דיבורה של שרה, אומרת למלאך, תכה והוא מכה. מה? כל אחד שיתקרב אליה, הוא הקיע, אומר המדרש, אומר רב לוי, כל אותו לילה הייתה מלאך עומד עשה ומגלב בידו. כל הלילה הזה עמד מלאך עם מקל בידיים שלו. הווה אמר לה, יאמרת מכי, מכינה. אם את אומרת לי להכות, אני מרביץ. יאמרי תשבוק, שביקנה. מה שאת אומרת, להרביץ, מרביץ, לעזוב, לעזוב. וכל כך למה? שהייתה אומרת לחשבר, מה היית אומרת לפרעה? יש את איש אני ולא היה פורש. אומרת תנחומה, בא פרעה להוריד את הנעל, בא הכניס את המכה. בא לגד, בא, תח מכה. אומר הזוהר, כמה מכות חטף פרעה? 10 אומר, למה? כנגד 10 המכות שעתיד פרעה לחטוף, בא המלאך עשה לו הכנה. נתן לו 10 המכות שיהיה לו הכנה, כך אומר הזוהר הקדוש. רבותיי, לא רק זה, אומרים חז"ל, בא מלאך ומכה בו. לא רק בו, אומרים חז"ל, אומר רב אחי, אפילו קורות ביתו, אפילו הקירות קיבלו מכות. כל בני הבית, אפילו עבדים ושרים. וזה מה שנאמר על דבר שרה יש את אברהם. רבותיי, שבוע שעבר אבימלך. אבימלך לקח את שרה, הגוי גם צדיק תהרוג, אני צדיק, בוא, מה קרה לו? הקדוש ברוך הוא כבר בלי שרה. מה עשה לו הקדוש ברוך הוא? הביא לו נגעים, הביא לו אותם, לא יכל לצאת, הכל סתם. אומרים חז"ל, שרה אימנו נמצאת אצל פרעה בחדר. עמדה שרה ואמרה ריבונו של עולם, אברהם יצא בהבטחה. אמרת לו, לך לך ואברכך, אגדלה שמך ויהיה ברכה. אני לא אמרת לי שום דבר. הוא בהבטחה ואני באמונה. הוא יצא עם הבטחה, אני לא קיבלתי הבטחה לכלום. אני האמנתי בקדוש ברוך הוא, מגיל אפס אני מאמינה בך, וידעתי שאתה לא תמסור אותי ביד אויבים ולא תיתן אותי למרמס אצל פרעה. אמרה לו שרה אימנו, אברהם חוץ לסירה, הכוונה הוא מחוץ לכלוב, ואני בתוך הסירה, נמצאת בתוך סירה, בתוך כלוב עם חיות טרף. אומרים חז"ל במדרוש תנחומה, אמרה שרה, נשארתי יחידה מאבי ואימי ומבעלי, יבוא רשע זה ויתעולל בי? עשה למען שמך הגדול ולמען ביטחוני בדבריך. אומר לה הקדוש ברוך הוא, שרה שרה, חייך אין דבר רע נוגע בך ובבעלך. אל תדאגי, שום דבר רע לא יקרה. הדאו דכתיב לא יעונה לצדיק כל אבן. רבותיי, בשרה לא נגעו. נגע במלאך הכניס מכה, נפלא ביותר. רבותיי, התפילות של שרה התקבלו? ודאי שהתקבלו, הקדוש ברוך הוא מיד שלח, נפלא. מה אמרה שרה? נשארת לבד מאבא שלי, מאמא שלי ומבעלי. באים חז"ל במדרש תהילים, מזמור חבט. אסתר עומדת, תיכנס אחשוורוש, מה היא צועקת? קיילי, קיילי, למה עזבתני? אמרה אסתר לפני הקדוש ברוך הוא. למה נשתנה עליי סידורו של עולם וסדרן של אמהות? שרה אימנו הייתה אצל פרעה לילה אחד. מה עשית? הבאת מלאך להכניס מכות. אבימלך לקח את שרה ללילה אחד, מה? נגעים גדולים, לא יכל להתפנות. ואני, אסתר המלכה, נתונה בחלקו של אותו שאותו רשע, ומלאך אחד לא בא להכניס לו מכות? מה? אני פחות משרה? אני פחות משרה? שרה שלח את המלאכים על פי מקבל מכות. אבימלך קיבל לבד מכות, שואל אסתר, אני נמצאת אצל אחשוורוש, לא מלאך ולא שום דבר, הוא עושה מה שהוא רוצה, איזה מין דבר זה? אומר רבי שמואל דיוזידה, אסתר המלכה, מה אמרה? תסתכלו במדרש, היא הלכה מחלון לחלון ואמרה, ריבונו של עולם, אני יתומה, אין לי אבא ואין לי אמא, לא ראיתי לא אותה ולא אותה, לא תרחם עליי. הקדוש ברוך הוא לא עונה לה. אומר רבי שמואל דיוזידה, התחילו אנשים מרשרשים, מה אמרו? אם אסתר המלכה הייתה צדיקה באמת, כבר היה מגיע איזה מלאך מכניס לחשוורוש איזה צ'יפה. היה מגיע, לא מלאך, אבל היה מתמוטט עליו איזה בלוק. שום דבר לא קרה, בחור שובש, אורך השם חגיגה, 127 מדינות, הולך, נוסע, הכל בסדר גמור. יושן בלילה, נדדה שנת המלך, מתעורר, הכל בסדר. איך יכול להיות? אסתר המלכה. שהמדרש אומר ש-75 שנה היא לא יצאה מהבית.
אומר המדרש, מופיע בתרגום, היא לא ראתה פני גבר 75 שנה, לא יצאה מהבית. מאז שההורים נפטרו, ישבה בבית, מרדכי עזב את ירושלים, בא לגור בשושן הבירה, וטיפל באסתר המלכה. אומרת אסתר המלכה, אני אצל אחשוורוש, הוא עושה מה הוא רוצה? מה, אני לא שרה ממנו? מה לא שרה ממנו? הרב פינקוס כותב בספר שלו, שהמשוואה הזאת בין אסתר לשרה, והוא קדמו לו, הוא לא ראשון. המשוואה בין אסתר לשרה, תבוא אסתר, תמלוך על 127 מדינות מתוקף שרה, היא אמרה שהמעמד שלה הוא מעמד של אמא בעם ישראל. אמא בדיוק כמו שרה ורחל ולאה ורבקה. אותו דבר. ככה היא אמרה. אומרת אסתר המלכה, מה יכול להיות דבר כזה? אצל שרה באו מלאכים, מכניס מכות לזה ולזה, אבימלך הצור הצר בעם. ואני שום דבר, לא קורה שום דבר. אומר רב שמואל דיוזידה, רבותיי, אנשים התחילו לרשחש, מה אמרו? היא לא כזאת צדיקה. נראית צדיקה, אבל לא, לא מי יודע מה. אומר הקדוש ברוך הוא, תבוא בת ביתה של שרה אמנו שחייתה 127 שנים ותמלוך על 127 מדינות. אני אומר הקדוש ברוך הוא, אני מעיד שאין שום פגם באסתר המלכה, שלא תייחס את השום דבר. אני אצל פרו שלחתי מלאך, כי לא היה שום תועלת בפרו. מהחשברוש עומד להיות תועלת גדולה לעם ישראל. מה תועלת גדולה? הוא הולך לתת אישור מה? לבנות? בבית המקדש. מאחשוורוש אומר להיות דבר נפלא, אם היא תהיה אשתו, מה היא תחולל? ונהפוכו. מרדכי ידע כמה היא צדיקה, אבל עם ישראל, כדי שלא ירשרש ולא ישמיע שום דבר, צריכים לקחת את זכויותיה של שרה אמנו, שאמרה אסתר המלכה, יכול להיות של שרה באים מלאכים, ומקים את פרעה, בא מלאך ופוגע באבימלך ובכל הבית שלו, ואני שום דבר לא, לא יכול להיות דבר כזה. אז מה עשה? בא הקדוש ברוך הוא ואמר, אני מעיד, אסתר המלכה כמו שרה, תבוא שרה שמחה 27 שנים, שני חיי שרה, כולם שווים לטובה, אותו דבר אסתר המלכה, תמלוך על 127 מדינות, ושלא יעלה בך שום חשד, אומר רבי שמואל דיוזידה, שום חשד, שחס וחלילה יש איזה פגם באסתר המלכה, אומר רבי אלישע גליקו, שלא תחשוב רגע אחד, שיש איזה חיסרון והיעדר באסתר המלכה, המהות שלה היא בדיוק כמו שרה אמנו, מבחינת הגדלות. עד כאן הדברים, ובעזרת השם עכשיו נתחיל לסגור את הפינה. רבותיי, בעוד 5.5 חודשים נהיה בעזרת השם בליל הסדר. בעזרת השם, ליל הסדר. ליל הסדר, כולנו תקווה שהשנה בעזרת השם, אנחנו כבר נהיה בבית המקדש, התחלנו פורים, ברוך השם, עכשיו הגענו ליל הסדר, בעזרת השם. רבותיי, בליל הסדר, נאמר בחלק מהאגדה שלא ידוע בדיוק מי חיבר אותה, אבל יש הרבה דעות שרבי עקיבא מחבר האגדה. יש דעות כאלה. באגדה של פסח אנחנו אומרים את הקטע הבא. מעשה ברבי לזר ורבי יושע ורבי לזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי טרפון, שהיו מסובים בבני ברק. ברוך השם, כאן במקום הזה, ישבו כל גדולי התנאים, עירו של בני ברק, עירו של רבי עקיבא, כאן הייתה ישיבתו. והיו מספרים ליציאת מצרים כל אותו הלילה. עד שהגיעו תלמידיהם ואמרו להם, רבותינו, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. זה הפירוש שאנחנו נאמר בלילה הזה. בא הספר ערוך השולחן בהגדה של פסח שלו שנקראת ליל שימורים. הגדה קצת קשה להשיג אותה, אבל אפשר למצוא את הפירוש הזה בהגדת ברוך יומרו. אם תמצאו אותה, יותר קל להשיג אותה. טוב, בהגדת ברוך יומרו מובא פירוש של בעל ערוך השולחן בהגדת ליל שימורים. בא ערוך השולחן ושואל שאלה. חז"ל הקדושים דנים מה קורה לתלמיד שמתארח אצל הרב בליל הסדר, אם הוא מסב או לא. תלמיד אצל רבוי, מסב או לא? דיונים שואלים בגמרא. אין שאלה רב שמתארח אצל תלמיד. למה? למה? לכאורה אין דבר כזה. רב יתארח אצל תלמיד, מה פתאום שיתארח? התלמיד הולך לרב. שואל ערוך השולחן, רבותיי, מי יתארח אצל רבי עקיבא בבני ברק? היה רבי יהושע, רבי שלו, רבי לזר, רבי שלו, ורבי טרפון, רבי שלו. רבי לזר בן עזריה, הוא היה חוץ מהתלמידים שלו, אבל חוץ מן השלושה רבים של רבי עקיבא, מתארחים בבני ברק. שואל ערוך השולחן, לא הבנתי, הם באים לבני ברק? רבי לזר היה גר בלוד, רבי יהושע גר בפקין, שרבי עקיבא ילך אליהם.
הוא צריך ללכת אליהם. הרבים באים לשפוט אצל התלמידים, לא שמענו דבר כזה. ומה עוד? שרבי אליעזר אומר בגמרא במסכת סוכה, שהוא משבח את האדם שלא יוצא מהבית בחג. למה? כי יש מצווה לשמח את אשתו ברגל. כך כתוב, נכון? כך הוא אומר, הוא משבח שלא יוצא מצווה לשמח את אשתו. אז איך עזב רבי אליעזר את הבית ואמר לזה, צריך לשמח את אשתו? מדובר על אלה ששמחים שהבעלים בבית. מי שלא שמח יכול להיות שמצווה שילך מהבית. לא נכנס לשאלות, כל אחד ישאל את הרב שלו. היה פעם אחד, בא בעל הביתה בערב פסח, אומר לאשתו, אני רוצה לעזור לך. הרבנים אמרו שכל אחד יעזור בבית, מה אני יכול לעזור לך? אתה רוצה לעזור לי? לך ללמוד. לך ללמוד שעה. אחרי רבע שעה הוא חוזר. ומה קרה? מה חזר? אתה אומר, כמה אני יכול לעזור לך? רבע שעה, כמה אני יכול לעזור לך? רבי אליעזר אומר מצווה, להיות עם האישה בחג. אז איך אתה רבי אליעזר עוזב את הבית שלך, הולך לגור ביחד בבני ברק אצל רבי עקיבא בחג? מה זה? כך שואל ערוך השולחן בספר שלו, ליל שימורים. הוא מביא גמרא, רבותיי, גמרא במסכת מכות, כולנו מכירים את הגמרא, מספר את הגמרא שרבן גמליאל ורבי אליעזר בן עזריה ורבי יהושע ורבי עקיבא היו מהלכים בדרך, ושמעו כל המונה מפלטה של רומי ברחוק 120 מילים. שמעו פתאום מה? מרחק של 120 מילים, 120 קילומטר, פתאום, וואו, צעקה גדולה. מה היה? כדורגל. נכנס גול של רומא, נכנס, וכולם צעקו בקול גדול, שמעו את זה במרחק. השם ירחם. טוב, התחילו, הם בוכים, ורבי עקיבא מצחק. אמרו לו, מה אתה צוחק? אמר, למה אתם בוכים? אמרו לו, אמר להם, אמרו לו את הרבנים שלו. כבוד הרב, אלה, שמחים וצוהלים עובדי עבודה זרה, ואנחנו בית אדום רק לאלוקינו שרו באש ולא נבכה. אמר להם רבי עקיבא, לכך אני משחק. ומה ועברי רצוינו ייקח, לאויסי רצוינו הלחת כמה וכמה. אם לעוברי רצונו, הקדוש ברוך הוא משלם עכשיו. לעושה רצונו, מה מחכה לנו בעזרת השם? יפה מאוד. שוב פעם אומר המדרש, אומרת הגמרא, היו עולים לירושלים, כיוון שהגיעו להר הצופים, קרו בגדיהם, כיוון שהגיעו להר הבית, ראו שועל יוצא מבית קודשי הקודשים, התחילו הם בוכים ורבי עקיבא מצחק. אמרו לו, למה אתה צוחק? מה, למה אתם בוכים? אמר להם, מקום שנאמר בו הזר הקרב יומת ועכשיו שועלים ילכו בו? אמר להם, לכך אני מצחק. אם אני רואה שהנבואה על הגלות התקיימה, הנבואה על החורבן התקיימה, ציון שדה תחרש, אני יודע שמה? שהנבואה הזאת של עוסקן שבו וזקנים וזקנות ברחובות ירושלים עתידה להתקיים. בלשון הזה אמרו לו, מה הם אמרו לו? עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. בזה נגמרת מסכת מכות, ומכאן תשובה לכל אחד שחוטף מכות, בסוף יהיה נחמה. בסוף יהיה נחמה, ככה מסיימים את מסכת מכות. רבותיי, בסייעתא דשמיא, אומר ערוך השולחן. רבותיי, רבי עקיבא היה בן 52 כשנחרב בית המקדש השני. הרבים שלו היו בזמן בית המקדש השני. רבי עקיבא בן 40 שנה היה מארץ, הוא כבר היה 12 שנים אצל רבי אליעזר ורבי יהושע, הוא כבר היה אצל נחום איש גמזו, הוא כבר למד אצל הרבנים שלו, הוא היה בזמן החורבן, הרבים שלו אכלו לפני 5 שנים, אכלו קורבן פסח, היה להם רימון, שיפוט של רימון, ושמו בתוכו קורבן פסח, הם ישבו בירושלים ורקדו ושמחו בליל הסדר. כל אלה שישבו אצל רבי עקיבא ראו בית המקדש השני בתפארתו. פתאום נחרב הבית, ואנשים איבדו את בית המקדש, איבדו את מקום הקדושה הזאת של בית המקדש. אין יותר קורבן פסח. יושבים בבית ועושים זרוע, צולים זרוע על הגז, ואוכלים חסה ביחד עם מצה. הם נזכרים בערגה בימים הקדושים האלה שבית המקדש עמד בתפארתו. העיניים שלהם מתמלות דמעות, הלב שלהם עומד להתפלץ. לפני 3 שנים אכלנו קורבן פסח, לפני 5 שנים אכלנו קורבן פסח, והשנה מה נאכל? נאכל מצות ומרורים, בלי קורבן פסח. הלב שלהם נקרע מרוב צער. אמרו הרבים של רבי עקיבא, אל מי הולכים כדי להתנחם? מי יכול לנחם אותנו משברוננו? אתם יודעים מי? אדם אחד. מי הוא? רבי עקיבא, עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו. אצל רבי עקיבא אפשר ללכת לשפוך את הלב. הוא יודע להתנחם, הוא יודע לנחם. זה האיש שהרבנים אמרו, עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו. זה הדברים שאומר רוח לנר. בא שבס מוסר בפרשס חיי סורו. בא הספר תפארת ציון על המדרש ואומר דבר נפלא.
רבי עקיבא, התלמידים שלו ניסו להתנמנם. מה זה להתנמנם? אתם חושבים באמת שישנו אצל רבי עקיבא? רבי עקיבא בשיעור ישנו חס וחלילה. אף אחד לא ישן בשיעור של רבי עקיבא. אף אחד לא ישן. אז מה זה נרדמו? רבותיי, אומר הספר שבט מוסר, רבי עקיבא היה בדור החורבן. רבי עקיבא היה בדור של האמוראים, של התנאים. רבי עקיבא היו לו 24,000 תלמידים. הם חוו את החוויה של חורבן בסמיקדוש. הם חוו את החורבן שיש בביתר, שדם נשפח בביתר כמיים אחרי חורבן בית המקדש. והאדמה הייתה ספוגה, אומרים חז"ל, במשך 7 שנים, לא היה צריך להשקוט אותה. אותם רומאים עם מחשימם וזכרם, עשו ערימות עם גופות, ערימות. למה? במקום להשתמש בבטון, אז מה השתמשו? במקום לשים בלוקים, מה שמו? ערימות של גופות. נס היה שמה? שלא הסריחו. ט"ו באב, הובאו הרוגי ביתר לקבורה, ברכו הטוב והמיטיב. תלמידי רבי עקיבא ביקשו להתנמנם, אומר הספר שבט מוסר, לא להתנמנם, הכוונה ישבו בשיעור. רחמנא ליצלן שאף יהודי לא יתנסה. מה קורה לבן אדם שנמצא במרה שחורה? מה קורה לבן אדם שנכנס לדיכאון? אתם יודעים מה הוא עושה? מה הוא עושה? יושן כל היום. יושן. סיפר לי אבא של ילד, רחמון ליצלן, שברוך הוא שלח לו רפואה שלמה. ילד שרחמנא ליצלן נכנס לדיכאון, ילד, 16, יושן 23 שעות ביממה, יושן, לא אוכל, לא שום דבר. יושן! נכנס למיטה וישן כל היום. מתעורר ב5, תפילין, שחרית, מנחה, מאירי בבת אחת. וחוזר למיטה, לעוד 23 שעות. רבותיי, זה ביקשו להתנמנם. אומר שבט מוסר נכנסו למערה שחורה. אמרו לרבי עקיבא, רבי עקיבא, בישמי קדושן. דם נשפך כמיים בביתר, הרומאים רוטפים מי שלא מת תורה. רבי עקיבא עצמו מה עשה? סרקו את מסרו במסרקות של ברזל, על מה? רבי עקיבא תפסו אותו מקיל קהילות ברבים, מה הכניס אותו ביחד עם פפוס בן יהודה? עשור הרוגי מלכוס! ישבו התלמידים, אמרו לרבי עקיבא, רבי עקיבא, עזוב אותנו, תן לישון קצת, תן לצאת מה... עזוב אותנו, לא יכולים לעמוד במצב הזה, לא יכולים! אמר להם רבי עקיבא, חברים, תפסיקו עם הדבר הזה. תפסיקו עם הדיכאון הזה. אין דיכאון בעירנו. ביקשו להתנמנם, אמר להם רבי עקיבא, תבוא אסתר בת ביתה של שרה ותמלוך על 127 מדינות. אמר להם רבי עקיבא, אתם מחפשים דיכאונות? בואו רבותיי, ניקח את האמא הראשונה שלנו, ניקח את האבא הראשון שלנו. שניהם יכלו להיות האבא של הדיכאון. שניהם אבות הדיכאונות. מה? אברהם אבינו, התחתן בחור בן 25 שנה, לקח כלה בת 15, 25 אין לו ילדים, 35 אין לו ילדים, 45 אין לו ילדים, 55 אין לו ילדים, 65 אין לו ילדים, 65 אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם ושרה, אברהם בן 75, בבקשה לכו לארץ ישראל. למה? ככה, להתנתק מההורים, בלי ילדים, אין שום סיכוי לילדים, ברכך, גדל שמך, מי ילדים, על מה אתה מדבר? מגיעים לארץ ישראל, יש רעב. מגיעים לרעב, הולכים למצרים. מצרים, מה השרה לוקחת? נלקחת לבית פרעה. כמו שואלה, מה זה? אני באמונה והוא בהבטחה. שום דבר לא. מוציאים אותה בסייעת לשמה, מגיעה לארץ ישראל חזרה, באבי מלך לוקח אותה בגרר. רבותיי, אומרת שרה, אולי אני הבעיה, אברהם יבינו לקח את הגר, יש לי תלמידה טובה, בעזרת השם, מתחתן עם הגר, אולי יפקד גם אנוכי ממנה. ברוך השם, מתחתן איתה, רק יולדת את ישמעאל, מה קרה? הולכת ואומרת על שרה, זו אין תוכב כברה, מוציאה עליה את כל הלכלוך שבעולם. ושרה אמנו שותקת. בגיל 90, כאשר מגיעים המלאכים שנה קודם, ואומרים לה, אל תדאגי, את עומדת תלטת, ותצחק שרה בקרבה למור. מה? אחרי בלותי הייתה לי עדנה? איך יכול להיות? מה? אין לי בית מטרין, לא יכולה ללדת, אין מצב. היה אומר השם אל אברהם, למה צחקה שרה? מה קרה? אם היא לא מאמינה שאני יודע לעשות מזקנים צעירים? מה קרה? מה? אם אני יכול להביא אנשים לעולם ויכול לקחת אותם, אני לא יכול לייצר זקנה שתהיה צעירה? מה קרה? אני לא יכול לייצר זקנה בת 75 שתמצא חן בעיני כל רואיה? מה קרה? אני לא יודע לעשות כאלה דברים? למה צחקה שרה? בסוף מה קרה? ממילא לאברהם הניקה בנים שרה. מביאים את כל הילדים של המחוז ושרה מניקה אותם. מה? דיכאון? שרה נכנסה לדיכאון? אברהם אבינו נכנס לדיכאון? אסתר המלכה בלי אבא ומאמא! כלום!
75 שנה בבית, אומר המדרש, אומר התרגום, לא יצא מהבית, 75 שנה. מחפשים בערה, בבית, מי יודע ממנה? תופסים אותה בת 75, 74 כמניין הדסה, עוד שנה אצל הגי, ואחרי זה מכניסים אותה לחשברוש. מי חשב בחיים שאישה בת 75 תמצא חן בעיני כל רואה? נראה לך נורמלי? 75 תמצא חן בעיני כל רואה? מה, איזה מין דבר זה? אומר לנו חז"ל, הקדוש ברוך הוא יודע להפוך אישה בלי רחם לאישה עם רחם, אישה בלי צורה לאישה עם צורה, זקנה להפוך לצעירה, הקדוש ברוך הוא הכל יכול, כל יכול. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא, רבותיי, למה זה שחקה שרה? מה, היא לא מאמינה? היא לא מאמינה שאני כל יכול? אומר רבי עקיבא, רבותיי, מה אתם נכנסים לייאוש? מה אתם מבקשים להתנמנם? מה קרה? מה הדיכאון? הכל בסדר דרכם? תסתכלו על אברהם אביכם, הביטו אל אברהם אביכם ושרה תחול אליכם, בבקשה תתבוננו. אברהם אבינו נכנס לייאוש? אברהם אבינו נכנס לדיכאון? מה קרה? מה אתם נכנסים לדיכאון? אסתר נכנסה לדיכאון? תראה מה קרה בסוף. 127 מדינות ונהפוכו בדקה אחת, מרדכי מתמנה על בית המן, הוא אחראי על כולם, תראה מה נעשה, איך הקדוש ברוך הוא מגלגל ברגע אחד. אומר השבס מוסר, הנס הזה שאסתר מצא חן בעיני כל רואה, זה בדיוק כמו הנס שילדה, ילדה אסתר, ילדה שרה בגיל 90. אותו נס. הקדוש ברוך הוא הפך אותה מסכנה לצעירה, והופך אותה מסכנה לצעירה. אז מה קרה? הקדוש ברוך הוא כל יכול, אז מה אתם עוקדים בייאוש? רבותיי, אתם יודעים יש, למי יש ייאוש? למי יש ייאוש? בעזרת השם פרשה צבאי שלך, אחד העשרים של עשיו, איך קוראים לו? אלוף ייאוש. עשיו הוא מיואש. אנחנו, אין לנו מה לחפש עם ייאוש. רבותיי, בואו נקרא, ברשותכם, קטע מרב צדוק הכהן מלובלין. הכהן הגדול מאחיו. דברי סופרים עוד תזיין. אין ליהודי להתייאש משום דבר. אין שום דבר. בין בענייני גוף, בין בענייני רוח. בענייני גוף, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, על ימנע את עצמו מן הרחמים. אפילו ענייני נפש. האדם אומר, אני כל כך שקוע בעבירות, אין סיכוי. אין סיכוי, אין דבר כזה, אין סיכוי. אפילו תשקע בעבירות הכי חמורות שישנם, תשובה קשה, אבל אין דבר כזה לא יוצא, הקדוש ברוך הוא יעזור לכולם לשאת, אין ייאוש. אומר רבי צדוק, וכל בניין האומה הישראלית היה אחרי ייאוש. מה הוקם אברהם אבינו ושרה? אחרי מה? 90 שנה. ממילא לאברהם העניק הבנים שרה. שלא עלה על דעת אדם להאמין דבר כזה. אפילו אחרי הבטחת המלאך, שאמר שוב ושוב, צחקה שרה. למה צחקה? מה? דבר כזה לא יכול להיות. אבל באמת מת השם הייתה זאת, שיהיה בניין האומה הישראלית דווקא אחר הייאוש הגמור, שלא האמין שום אדם, אפילו שרה, שתיפקד עוד. כי זה כל האדם הישראלי להאמין שאין להתייאש כלל לעולם. כי השם יתברך יכול לעזור, היפלא מהשם דבר. מה קרה? מה נכנסתם לייאוש? שואל רבי עקיבא את התלמידים שלו. הביטו אל אברהם אביכם, תבוא בת ביתה של שרה ותמלוך על 127 מדינות. זה היסוד הגדול. רבותיי, בא רב צדוק ומביא גמרא מפורסמת בו מסכת סוכה, ובזה נסיים. אומר רבי צדוק, בגמרא בסוכה דף למד א', אומרת הגמרא, שבאה זקנה אחת לפני רב נחמן, ואמרה לו, אתה יושב בסוכה גזולה. טוב, מה קרה? העבדים שלך גנבו מהחצר שלי קורות ועשו מזה סוכה. יפה מאוד. אתה יושב בסוכה גזולה, היא רוצה את הקרשים. אמר לרבי נחמן, אמר, לא תקבלי את הקרשים. לא תקבלי את הקרשים. את רוצה? א', אני לא מאמין שגנבו. וגם אם גנבו, קרשים לא תקבלי. מה את יכולה לקבל במקום זה? כסף. למה כסף? יש תקנה שנקראת תקנת מריש. מה זה תקנת מריש? אחד שגנב משהו וקבע אותו בבניין, אתה לא אומר לו, בא, תרק לי את הבניין, תביא לי אותה. מה פתאום? כמה אתה רוצה? 1,000 שקל, כך 1,000 שקל, שני בלוקים של איתונג ולך הביתה. מה פתאום לפרק? אמר לה, א', אני לא מאמין שגנבו, וגם אם גנבו נותן, לא, היא רוצה את הקורה. בסדר גמור. אמר רבי נחמן לתלמידים, אל תשמדו את הצעקות שלה, תעזבו אותה נפשה. היא רוצה כסף, תיקח, לא רוצה, לא תקבל. מקסימום תקבל אחרי החג את הקרשים. רבותיי, אלה הדברים שנאמר בדברי רבותינו שם בגמרא. באה הגברת הזאת, הזקנה, ואמרה, מה היא אמרה? אני נכדתו של אברהם אבינו. עומדת הגברת, אומרת, רבי נחמן, אני נכדה של אברהם אבינו. מה קרה? באברהם אבינו היו לו 318 עבדים. הרי אני מויסר מוידוי אלה מפניכם. אני נכדה של אברהם אבינו והיה לו 318 עבדים.
מה קרה? ורבי נחמן הוא לא נכדה שלו, מה קרה? גם הוא היה לו נכד 318 עבדים. שואל רבי צדוק, מה היא רוצה מהעבדים האלה? כך שואל רבי צדוק. אומר רבי צדוק דבר נפלא, כדאי לקרוא אותו בפנים, לשונו הזהב של רבי צדוק. אברום אבינו יצא למלחמה, כנגד מה? כנגד ארבעת המלכים, כי לא ניקח בשבי. רבותיי, מי יוצא למלחמה? מיליוני חיילים, ארבעה מלכים גברו על חמישה, מי יוצא? מי יצא למלחמה? אברהם אבינו ביחד עם מה? עם 318 ילידי ביתו, וירדוף אדן, יפה מאוד. אומרים חז"ל בני דורים למד בית. אומרת הגמרא, לא 318 היה, מה היה? לא, גימטריה אליעזר. הוא הלך עם אליעזר, בסדר גמור. אומר הרב צדוק, מה זה השם אליעזר? איזה שם זה אליעזר? את אליעזר אנחנו מכירים ביתרוי. מה נאמר אצל יתרוי? משה רבנו קרא לבן השני שלו, מה קרא לו? אליעזר, מה קרא זה? כי אלוקי אבי בעזרי והצילני מחרב פרעה. יפה מאוד. אז עם מי הוא הלך? הוא הלך עם אלוקי אבי בעזרי, 318 זה אליעזר. מה זה אליעזר? אברום אבינו הלך עם אלוקי אבי בעזרי, אומר, אני לא פחד, עם מי אני הולך? אני הולך עם הקדוש ברוך הוא, לא פחד משום דבר. ונראה לי, כותב רבי צדוק, אדם שהולך עם הקדוש ברוך הוא, פירוש דבר, אין לו להתייאש כלום. וזה המספר 318, למה? אומר רבי צדוק, כי יאוש בגימטריה 317. יאוש זה 317. אברהם אבינו אומר, אני לא יוצא עם 317 חיילים. עם מי אני יוצא? עם 318, זה אחד מעל היאוש. מי שבוטח באחד, אין לו מה להתאפס ליאוש. מה לו ולייאוש? הוא אחד למעלה מהיאוש, אז הוא יוצא עם 318 עבדים. ונראה לי שזה אמרה הסבתא. אמרה הסבתא לרבי נחמן, מה אתה חושב? שאני התייאשתי מהקורות? התייאשתי, אכן תאמר לי, קחי את הכסף. אני לא התייאשתי מהקורות. למה לא התייאשתי מהקורות? אתה יודע למה? כי אני נכדה של אברהם אבינו, שהלך למלחמה עם 318 חיילים. מה זה 318 חיילים? זה אחד מעל הייאוש, אני לא מתייאשת. יהודי לא מתייאש. יהודי לא מתייאש, זה היסוד של יהודי. אומרת לו שרה אמנו, אומרת לו הזקנה הזאת רבי נחמן, אני שייכת לביתו של אברהם אבינו ואני לא מיואשת, כי זרע אברהם אבינו לא מתייאש. לכן הוא הולך עם 318 חיילים. למה? אחד מעל היוש. אין מושג של יוש בעולם כלל. רבותיי, אלה הדברים. ראיתי דבר נפלא בשם הרב אוסבנד, ראש ישיבת תלס. קראנו בשבוע שעבר שמגרשים את ישמעאל. מה כתוב? נגמרו לגברת הגר, נגמר לה המים מן החמת. מה עשתה? ותשלך את הילד תחת ארד השיחים, ותלך ותשר אליו מנגד החקם תחווה קשת, ואמרה, אל הרי במות הילד, ראית גויה כזאת, הילד שלה הולך למות, היא זורקת אותו בפח השפע, אומרת, לא רוצה לראות מה איתו, מה תראי מה איתו, למה לא, תגיד זאת קריאת שמה, מה זה אל תראי לו, לא רוצה לראות אותו, נפלא ביותר, ותשב לה מנגד, ותישא את קולו ויבכה. וישמע אלוקים אל כל הנער, ויקרא מלאך אלוקים אל הגר מן השמיים, ויאמר לה, מלאך הגר, אל תראי, כי שמע השם את כל הנער באשר הוא שם. שואל הרב אוסבן, שאלה מאוד יפה, המילים מלאך הגר מיותר, שמה אתה אומר את זה? ויקרא לה מלאך מן השמיים, ויאמר לה, אל תראי, כי שמע השם, מה זה מלאך הגר? אומר הרב אוסבן, שאל אותה המלאך, תגידי, רק לפני יום אחד עזבת את הבית של אברהם אבינו, מה קרה שכבר נכנסת לדיכאון, את כבר זורקת אותו, אני רואה במות הילד. גדלת אצל אברהם אבינו, אין ייאוש אצלו בעולם, איך יכול להיות שאחרי יום אחד שעזבת אותו, כבר נכנסת לייאוש, מה קרה לך? את מתייאשת אחרי שגדלת בבית של אברהם אבינו? איפה יוש? מה אחז אותך? מה התשובה? אומרת התורה, ותלך ותיתה במדבר באר שבע, מה כתוב בחז"ל? שחזרה לגילי בית אביה. גילי בית אביה, שם יש את האלוף, קוראים לו אלוף יאוש. שם אתה יכול ללכת. לגילי בית אביה יש יאוש. אצלנו אין יאוש. אומר רבי עקיבא לתלמידים שרצו להתנמנם, אתם רוצים לישון? אתם רוצים דיכאון? לא אצלי. תסתכלו עליי רבי עקיבא, אם אני הייתי מתייאש בגיל 40, גיל 40 הייתי אומר, רחל תעשי טובה, לא יודע, לא קרוא, לא כתוב, תעזבי אותי, טוב לי להיות חליל, אני אעשה עם הצון, כי הכל בסדר גמור, היה לנו רבי עקיבא? אם אני הייתי נתפס לייאוש, מה רבי עקיבא? הלך ולמד, הלך ולמד, למה? הראש שלו לא קלט, מה חזר חזמה, והיא סיפור שמה? אבנים שחקו מים, מה הוא ראה? הוא הלך וחזר, יום אחד הוא ראה שמה? שאבן מטפטפת שם, מזה נהיה חור, אמר, מים מטפטפים, גם הראש שלי ייפתח. ומה היה עושה רבי עקיבא? אומר, מים כן, אבל זה לא פותח. מים עושים חור באבן, אבל פה זה לא אבן, זה ברזל. לא נכנס. רבי עקיבא היה מתייאש.
רבי עקיבא אומר, למדתי מאברהם אבינו, למדתי משרה אמנו, למדתי מאסתר המלכה. אין ייאוש, אין דבר כזה ייאוש. אומר רבי עקיבא, ביקשו להתנמנם? מה, אתם רוצים להיכנס לדיכאון? אין דבר כזה אצלי. לא במחוזותינו, לא בבית ספרנו. אצלנו אין ייאוש, אין מושג כזה. תסתכלו על אברהם אבינו, תסתכלו על שרה אמנו, הביטו על אברהם אביכם ושרה תחוללכם. אל תתנמנמו, אל תיכנסו לייאוש. תסתכלו, תבוא בת ביתה של שרה אמנו, שחייתה 127 שנים. במה? אומרת שרה לקדוש ברוך הוא, אברהם במה? בהבטחה, ואני באמונה. לפתוח באחד, לפתוח בקדוש ברוך הוא. ביקשו להתנמנם, אמר להם רבי עקיבא, הביטו אל אברהם אביכם ושרה תחוללכם, תבוא בת ביתה של שרה אמנו שחייתה 127 שנים, ותחיה בעזרת השם, תמלוך על 127 מדינות. היא רצון בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יחון על כולנו, ונזכה, פרשת מתחילים עכשיו, פרשת השבוע, שבת מבורכים חודש כיסלב, יחדש עלינו הקדוש ברוך הוא את החודש הזה לטויבו ולברוכו, ונזכה לגאולה השלמה במרב ימינו, אמן. חנה בן הקשי אומרות הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל.